בואו נתחיל. שלום לכולם. שיעור אחד לפני האחרון. פעם שעברה דיברנו על, התחלנו לרדת למטה, ודיברנו על מקרה מאוד מאוד כללי במונחים של X, אולי פחות כללי במונחים של Y, הרחבות מהצורה Y ו-N שווה איזה פונקציה רציונלית שבא לכם, אבל כמעט, זאת אומרת יש נכון, ה-PI'ים האלה היו reducible distinct polynomials, זה בסדר, כל פונקציה רציונלית יש לך טוב בצורה הזאת. בעיניים כפילויות, אבל מה שהיינו צריכים וקצת עניינים של זרות, העיניים צריכים להיות זרים להם, לקרקריסטיקות, אבל במקרה הזה, שזה מקרה מאוד כללי, אנחנו יודעים הכל במובנים של מה שעשינו פה. אז אנחנו יודעים שבזכות הזרות הזאת, כאילו נשאר full constant field, שזה מצוין, ו... אוקיי, נגיד שקיים הכי שורשי יחידה רלוונטיים, אז הרחבה היא ציקלית, אם לא, אז לא נורא, היא לא ציקלית, אבל לא צריך. אנחנו יודעים בדיוק מי הפריים דיוויזרס שהם רמיפייד, זה בדיוק אלה שמתאימים לירדיסיבל פולינומיאלס, ואולי האינסוף, זה תלוי במספר הזה. כמה אין זר הפוליות, זה דבר הזה באינסוף. ולדעת איפה הדברים רמיפייד זה קריטי, שהמקום היחיד שהגנוס משתנה בו שעוברים להרחבה, זה דרגה של הדיפרנט, והדרגה של הדיפרנט משפעת רק למתי שיש שם אימפליקיישן, וזה מאוד אכפת לנו. אפילו אם אכפת לנו רק מראשונל פליין דיוויזרס בגלל הקודים, עדיין של אימפליקיישן אכפת לנו מאיפה יש אימפליקיישן גם אינן לראשונל פליין דיוויזרס, ויודעים מה הגנו, זה מיידית מי, זה נראה שזה דבר הורוויץ ג'ינסטון. אז את זה הוכחנו, עצרנו פה, ועכשיו אנחנו נתחיל לעשות דוגמה ארוכה, ממש נחפור ונעשה דיטוס והכל רק בשביל ה... בלי מטרה, כאילו יש מטרה אבל נלך לצדדים.
אז הנה הנוסחה החמודה שלנו, והלכתי על F5 כדוגמה, בסדר? הבחירה שלנו, כן, יוצא גם בסדר. אבל בואו ננתח את הפאנקשן פילד הזה מה-F5, ומה שאנחנו נעשה, אנחנו ננתח לא רק את זה מה-F5, אנחנו ננתח את טאור שלם של הפאנקשן פילד הזה. אנחנו נראה מה הכוונה, והמטרה, אגב, זה שביוניט הבא, אחד לפני האחרון, היוניט של הטאורס, ביוניט של הטאורס, אם רואים אותו בפני עצמו, אז לא כך, כאילו, זה לא מסובך בכלל, אבל לא מבינים מה מישהו מנסה לחשוף פה, כשהוא עושה את זה. יש, זה רק יש שם איזה מכניזם של ראיית חשבון כזה, לעקוב אחרי דברים, ולא ברור מה אנחנו עושים, אז מה שאנחנו נעשה פה, אנחנו נראה שאנחנו חוזרים על עצמנו שוב ושוב לחישובים, זה שהם פשוט יצטרכו לעשות אותם, ומה שדבר הזה מנסה לעשות זה למכן את זה, למכן את זה. אז היוניט הזה הוא טוב בפני עצמו כי אנחנו נבין את זה, אבל גם יעזור לנו להבין גם הטאורס וריקורסיב טאורס וכולי מוגדרים כמו שהם מוגדרים בימים דבר. אוקיי, אז בואו נראה. אז נכון, זה ה-running examples שלנו, y בריבוע שווה x בשלישית פחות x, רואים אותו כבר כמה זמן, אבל example, מאלף q x y, ניקח את q להיות 5, ועכשיו בשפה שלנו היום אנחנו כבר יודעים על מה צריך להסתכל, אנחנו רואים, זה נראה כמו מקודם, y ב-n שווה הפונקציה שלנו, אז הדרגה של ההרחבה מהצד של y, זה מעל את x, אז היא הרחבה מעלה 2, כי y בריבוע שווה משהו, ולכן מהמשפט היסודי אנחנו יודעים, fundamental equality, אנחנו יודעים שה-e הוא 1 או 2, ה-multiplication index, ובפרט הוא זר לקרקריסטיקה, כי הקרקריסטיקה היא 5. אז כל הבעיות האלה שלנו, אם זה זר ל, אז זה קורה אוטומטית, במצב שבו ההרחבה היא 2 והקרקריסטיקה היא זוגי. אז יופי, וגם במקרה של 2, אין לנו את הבעיה הזאת של האם יש לנו n root of unity בשדה, כי זה מינוס 1, מינוס 1 בשדה. זה לא F2, אז הכל בסדר. אז כל הדברים הקטנים, האסטריקס הקטנים בחוזה מתקיימים, ולכן מה שאנחנו מסליטים זה דוגמה פרטית, דוגמה למה שעשינו עכשיו במקרה פרטי, זה מה שקראנו לו tame cyclic extension. tame זה כי ה-e זר לקרקריסטיקה, והשיעור האחרון נדבר על wild, זה לא מצב, מהשמות אתם מבינים, tame זה כאילו ניתן לשליטה, ו-wild זה לא נדבר, אז אתם מבינים שעדיף את זה, זה המצב היותר קל, אבל אפשר להחליט את כל מה שעשינו מהיוניט הקודם, בדבר האחרון שהראיתי לכם. בפרט אנחנו יודעים ש-F5 זה ה-constant field של זה, שזה לא כל כך קל להוכיח בידיים. אז בואו נתחיל עכשיו לחקור את ה-function field הזה, נמצא את ה-rational places שלו, זה מה שאני עושה בהתחלה. בהתחלה פשוט נמצא את ה-rational places, אני אמור להגיד rational prime devices, אז rational prime devices. אז בואו נראה. אז מה שהוכחנו, ה-prime devices למטה, כאילו של F5 של X, אני חושב על F5 של X למטה, זה F5 של X הוא הדבר. אז prime devices למטה, שהם רמיפייד היחידים, זה שמתאים ל-0, אני אקרא לזה P0, כאילו מתי ש... זה ה-prime divisor שבו X שווה ל-0, זה לא שמתאים ל-X וזה P1, זה שמתאים ל-X פחות 1. אז ה-prime divisor זה האלה, ואולי אינסוף, זה היחידים שהם רמיפייד. נכון, זה מה שאמרנו ב-tame cyclic extension, מה שהסתכלתי מקודם. כי פשוט כי זה X בשלישית פחות X, זה זה. אז 0, 1 ומינוס 1 זה השורשים, אז זה ה-prime divisor זה רלוונטי, ויש גם את אינסוף שיש לו פה לאורדר על ה-3 לדבר הזה. בסדר? אז היחידים שהם רמיפייד זה אלה, ואולי אינסוף, בואו נבדוק את האינסוף רגע. אז בואו ניקח, כאילו, prime divisor P גדולה מעל P אינסוף, ה-P אינסוף של F5XY. F5X, סליחה. אז אנחנו יודעים מהמשפט שצטטתי שהרמיפיקיישן אינדקס זה כאילו בכללי ה-N חלקי D, N זה מעלת הרחבה, 2, ו-D זה המספר הזה שהיה ה-GCD בין N לבין התכלס הוולואציה של ה-X בשלישית פחות X, בין סוף. אבל כתבנו את זה בצורה הזו, אצלנו ה-P1, P2, P3 זה X, X ועוד 1, X פחות 1, זה כאילו מטריקים. ה-NI הם 1, אפשר להמשיך לסכום, הם 1. אז גם הם זרים לקרקריסטיקה והכל בסדר, זה עוד בתנאי שהם שם. אבל בכל מקרה יוצא שה-D הוא ה-GCD של N שווה 2, והדבר הזה יוצא 3. בקיצור, ה-GCD הוא 1, אז זה אומר שה-D הוא 1, זה אומר שה-Ramification הוא 2, אז זה אומר שזה totally ramified, כאילו ה-P שווה 2. P שווה או 1 או 2, P שווה 2. אז יופי, אז בגלל זה אנחנו יודעים, במשפט היסודי, שיש רק פריים דיוויזור אחד מעל פי קטן אינסוף, אז אנחנו ניתן לו פי קטן אינסוף.
וזה הציור שיש לנו בינתיים. אז אני, הציור הוא יגדל איך ויגדל, אבל מה שיש לנו למטה זה את הפריים דיוויזר, פה רק ארבעה של F5 של X, כל אלה של רביפיי תכלס, תזלמו שנייה מה-X פחות אחד באלה, זה פשוט T0, P1, T0, P1, סוף, ומעליהם יש פריים דיוויזר, עכשיו תזלמו שנייה מהפונקציות, תכף אני אגיד מה הכוונה פה, יש פריים דיוויזר אחד, נכון? כי ה-E שווה 2, אז זה אומר שיש רק פריים דיוויזר אחד מעליהם, כי סכום ה-E, ה-FI זה 1, יש איזה הרחבה מעל ה-2, או ש-E שווה 2, או ש-F שווה 2, או ש-2, עכשיו מה זה, אז לדברים האלה אתן תכף שמות, אבל לפני השמות, או כאילו בנוסף לשמות, או שמות אחרים, יהיה נוח, וגם פדגוגי טוב, לכל פריים דיוויזור לכתוב כאן, אפילו כתור השם שלו, תכלס, לוקל פרמטר שלו, ולוקל פרמטר זה נכון, זה מישהו שהווליואציה פה שלו היא אחד, זה שכאילו יוצר את האידאל בתוך הפונקציה. זה כאילו הטים, נכון? זה כאילו הטים, בדיוק, במונחים שאני קודם זה הטים. אם אתה מתקשר עם אינדקס הוא אחד, זה לא אומר שבאחד זה שניים, נכון, יכול להיות שה-F הוא שתיים. כן. נכון, אז אמרתי, או שה-E שתיים או F שתיים או שיש שתיים. נכון, בדיוק, כי נכון, הסלוגן זה EFR שווה 2, ואת גדולה, זה לא חמי כולה. EFR, כאילו, זה ה-E, לכולם הרי יש את אותו E ו-F. זה חמות גדולה, חמות נורמלית. אז E כפול F כפול R, זאת אומרת, אתה לוקח פריים דיוויזר למטה, במשפט היסודי אתה יודע ש... אוקיי, כי הם שווים. כי הם שווים, בדיוק. אז EFR זה כמה יש? EFR זה... שתיים, שתיים הוא ראשוני, אז או ש-E או ש-F או ש-R שווה שתיים, ואף שתיים. הם שווים כזה קבוע כזה גשם בשורש. זה חבר מהר שתיים. זה חבר מהר שתיים, הוא תמיד גרוע. אין אופציה אחרת ליחידה יכולית. נכון, אפילו לא חשוב הקריטיות של הגלובה, אנחנו אומרים שזה שתיים, אז כאילו מחבר מכפלה של לכל היותר שני מספרים, שכל אחד הוא מכפלה של שלושה דברים. מכפלה של שני דברים, אז סכום של מכפלה של שני דברים ושתנים. אבל בכללי יותר, אנחנו נצטרך את זה כשאי הוא ראשוני, אני חושב. והרחבה היא גם, או נורמלית. אז למשל, X זה לא כל פרמטר של 0, נכון? כי ברור שהוא מתאפס ב-0, ויש לו 0 מכפילות, כאילו, הווליואציה 0 של X היא 1. ו-X פחות 1 זה לא ה, אבל אפשר תמיד להכפיל את זה ביוניט, אבל... זה local parameter של P1, נכון? זה מתאפס ב-1 ופעם אחת. אותו דבר פה, ו-1 ל-K זה local parameter של P1, יש לו פול 1, כאילו, יש לו 0-1 באינסוף. ועכשיו מלמעלה כתבתי את ה-local parameter, תכף אני כאילו אעשה את החישוב, אבל תאמינו לי רגע שאלה local parameter, אז אני מסתבר ש-Y הוא local parameter לכל אחד מהאלה, ו-y חלקי x בריבוע, תכף זה אפשר לקראת גם מצחיק כ-y שאתה יותר נוח מהסף, y חלקי x בריבוע הוא לא כל פרמטר שיוצא. נעשה את החישוב הזה עכשיו, אבל שנייה אחת, הציור הזה כאילו עברתי אותו אחורה, אז יש פה דברים שעוד לא דיברנו עליהם. מה לגבי הגנוס? אז קודם כל שיר בתרגול הראתה לך, זה אליפטיק לא, זה גנוס יוחד, ועשיתם את זה עם הרימן רוך, נכון? ממש עם הספייסס, בידיים, אבל זה פשוט נובע משהו, כאילו, דרך אחרת זה פשוט נובע מה שהוכחנו מקודם, דיברנו על מקרה שבו יש לכם y בריבוע שווה לפולינום עם ה-m והיה הפרדה אם הם זוגי או אי זוגי, ואם הוא זוגי אז m פחות 2 חלקי 2 גנוס, אחד חלקי 2 וה-m אצלנו הדרגה של הפולינום זה 3, אז זה נובע משיקולים קטנים יותר והגנוס הוא 1. אוקיי, עכשיו בואו נדבר רגע על local parameters, לא נוכח על local parameters. שוב, למה? כי רק אנחנו רוצים לשחק עם זה, והאמת שזה גם מאוד נוח לזכור אותה. בוא נראה למה y הוא לא קל פרמטר לכל אחד מאלה, זה יהיה אותו טיעון בדיוק, אז לכל אחד מאלה, נעשה עבור אחד מהם, זה יהיה אותו דבר. עשיתי עבור כולם בעצם, לקחתי אלפא שהוא 0 או 1 במינוס 1, ובוא נראה ש-y, כאילו הווליאציה שלו בפריים דיוויזר שמעל, כל אחד מהפריים דיוויזר זה אלה, הוא 1. אז משתמשים תמיד בטריק הזה, או לא תמיד, אבל משתמשים בטריק הזה, שאנחנו אומרים אוקיי, בואו נסתכל על פי גדולה אלפא, שהיא מעל הפי קטנה אלפא מתאימה, ואנחנו יודעים ש-y בריבוע שווה לי שלישית פחות x, אז אפשר לקחת על זה וליאציות, ובמכה אחת גם
כשיש פה רק X, אז אפשר גם להסתכל על הוולידציה של הפונקציה הזאת למטה, אבל להחליט על המיפיקיישן. אז זה למה, זה, נכון? ותכף אנחנו יודעים שזה 2, כי כבר הוכחנו את זה, חשבתי את זה בכל מקרה ככה לרגע, וזה 1, נכון? כי גם 1, גם מינוס 1 וגם 0, הם מפסים פשוטים של הפונקציה. הוולידציה של זה זה 1. בגלל זה זה לא משנה את מי הם תיקחו, זה מכפלה של x, x ועוד אחד, אז מה שכתוב פה זה תחת זה 2, אבל זה כפול 1, בסדר? עכשיו מצד שני, תמיד אפשר להוציא את 2 החוצה, אנחנו מקבלים פעמיים הווליאציה של y למעלה, פי אלפא, פי אלפא, ומפה אפשר גם לשחזר את זה שה-e הוא 2, כי זה או 1 או 2, והוא מתחלק ב-2. זה אפשר לשחזר, או אפשר להשתמש בזה איך שרוצים, אבל העבר הוא יוצא שזה 1, כי זה 2, וזה 1, אז באמת y הוא לא כל פעם המטר, כל אחד. יופי, מה לגבי זה? למה זה לא קל פרמטר? רק אחרי זה שמתי לב. למה זה לא קל פרמטר של אותו prime divisor מעל פי קטן אינסוף? שאנחנו נקרא לו פי גדול אינסוף? אז אותו חישוב בדיוק. אני עכשיו מסתכל על הprime divisor היחיד של מעל פי קטן אינסוף, אני קורא לו פי גדול אינסוף, לוקח את y בריבוע, אני יודע שהוא זה, לוקח פגרציות, מוציא את ה-identification index, אני מקבל את זה. וה-identification index הוא 2, אבל איכשהו עדיין... לא רציתי להשתמש, לא יודע למה. בכל מקרה, אבל זה מינוס 3, נכון? כי לזה יש, כן, לזה יש פול מסדר 3 בקצור של מטה, אז זה מינוס 3, בצד השני, כמו מקודם, יש פעמיים בוולואציה הזו, ולכן בגלל שזה 1 או 2, אז כאילו 2 מחלק את זה, אז חייב להיות 2, אבל ידענו שזה 2, וזה יוצא מינוס 3, אז זה לא לוקל פרמטר, זה כאילו ממש לא, הוא בכלל לא מוגדר, הוא היה כאילו לא מוגדר. אבל נגיד, נחלתי כי וואי, היה מוגדר, אבל היה צריך להיות שלוש. היא לא הייתה אחד, הייתה שלוש. אז גם לא טוב, אבל בואו נשתמש גם ב-X, אני מחפש איכשהו to cook up, כאילו, לא כל פעם. אז יש לי איבר עכשיו, אבל היה צריך להיות מינוס 3, מה לגבי X? אז אני יודע שהווליאציה שלו היא מינוס 2, למעלה. למה? כי הווליאציה שלו למעלה, זה ה-ramification index, כפול הווליאציה שלו, לפי אינסוף למטה, זה מינוס 1, זה 2. אז זה יוצא מינוס 2. עכשיו יש לי מינוס 2 ומינוס 3, אז אני יכול לשחק איתה. למשל, לא יודע למה חשבתי שזה יותר כאילו, זה מה שקפץ. אם תקחו את y חלקי x בריבוע, אז יהיה לכם וליאציה של מינוס 3 פחות פעמיים מינוס 2, זה 1. אבל אפשר גם לקחת כאילו x חלקי y, מינוס 2 פחות מינוס 2, גם יותר 1. אז בכל מקרה, כן, יש הרבה לא כל פרמטר, אבל זו דוגמה לאחד. שאלות עד עכשיו? בטח שהם יהיו היוצרים של החוג. אז מה שהם עושים באמת, הם יוצרים של האידאל בחוג. זאת אומרת, נכון, יש את ה-O של ה-Prime Divisor ויש את ה-M, אז ה-O זה כל מי שהווליאציה גדולה שווה מ-0, וה-M זה כל מי שהווליאציה גדולה ממש, גדולה שווה מ-1, והראינו שזה PID, והוא נוצר על ידי איבר שהווליאציה של ה-M, כל איבר שהווליאציה של כל איבר. ואז גם הראינו, נגיד, שיש שרשרת כזאת, אני לא זוכר באיזה קשר ראינו את זה, אבל נגיד כל אידאל הוא בעצם חזקה של M, חזקה של האידאל המקסימלי, שזה כמו להגיד נוצר על ידי חזקה של הלוקל פרמטר. בעצם חוגים מאוד מאוד פשוטים. אבל ברגע שיש לך את הלוקל פרמטר אתה מסודר. זה אומר את הכל, כאילו, איכשהו, בגלל שפריים דיוויזור, אוקיי, למה אכפת, למה אני כותב אותם לעצמי? כי פריים דיוויזור זה משהו די אבסטרקטי, זה איזשהו... זה כאילו אבסטרקציה של איזשהו חוג, או איזשהו אידאל, או איזשהו מחלקת שקילות של ווליואציות, או כל מיני אלה. אבל הייתי רוצה כאילו hands on כזה. ופונקציה זה הדבר הכי, כאילו, לא כל פרמטר, הוא מייצג את זה, ברגע שאני יודע, זה לא כל פרמטר. הוא לא מתאר, כן. כאילו, צריך עוד דברים. אבל אם אני יודע גם את זה וגם את זה, אז כאילו, למשל, אם אתם מביאים לי את 1 חלקי x ואתם מביאים לי לא כל פרמטר של מישהו, אז זה פי אינסוף, נכון? כי הווליאציה שלו היא, כאילו יש לו רק 0-1, זה פי אינסוף. נכון, ל-X למשל, X יותר קטן. אתם מסתכלים על X, אתם יודעים שה-0 היחיד שלו זה 0. באמת, אתה למעלה. צריך את הלמעלה ולמטה ואת כל המידע, כן, ה-notification index. אבל בדיוק, אבל כשהולכים ככה, כאילו, פה יש את כל האינפורמציה, שתי הפונקציות, והקשר הזה, אבל הוא נובע מהם, נותן את כל האינפורמציה. נכון, עכשיו אתה קורא ה-Y חלקי זה מוגדר,
בוא נגיד כאן רגע, סתם כי זה יותר קל, אבל זה יותר אנלוג. אז אני מסתכל על זה, מה שאני חושב בראש באמת, זה כאילו הנקודה 0, וזה הנקודה 0.0. זה מה שיש לי בראש, כי זה מתאפס ב-0, וזה מתאפס, כאילו, מעל x שווה ל-0, זה מתאפס ב-0. כאילו, זה שומר על ה-x, זה שומר על ה-x. בדיוק, x זה כאילו, איפה שזה מתאפס זה הקורדינטה הראשונה, ואיפה שזה מתאפס זה הקורדינטה השנייה. אז זאת הנקודה 1.0. תכף אני אכתוב זה יום. וזה מינוס 1.0, זה אינסוף אינסוף. אבל זה באמת מוגדר היטב באיזשהו מובן, כי יש אינסוף אחד יחיד מעל האינסוף שלמטה, אז זה סנסיבול שאני אגיד. אוקיי. זה נקודה לוק. אפשר לתת רק? דווקא אני חושב אולי זה רק טוב. כאן בחוץ. האם זה יכולים לקחת את x כפול x פחות 1 לשתי הנקודות הראשונות? x? וזה היה עדיין לא כל פרמטר. כן. כאילו, שבטח. זה בחירה נחמדה שעוזרת לנו להבין דברים, אבל לא כל בחירה היא... כן, ברגע שתיקח את זה כפול יונית אתה תהיה בסדר, אבל... אבל זה יונית לוקאלי, כאילו יכול להיות בהפסים במקומות אחרים. כן. יכולת לקחת יונית בשלו. כן. כאילו, זה x פחות 1 זה יונית שלו. נכון. אבל זה נותן לנו... פשוט איכשהו דרך לזכור, תכף אני אחליף את זה ב-0, 0, 0 וכולי, אבל קודם כל הפונקציות האלה באמת עוזרות, כי אנחנו משחקים איתן, למשל. ברגע שאני יודע שיש וליאציה מסוימת, אני כזה, זה כמו ראיית חשבון, אני כזה זוכר את זה ומשתמש בזה. אבל איכשהו, בסדר, זה בחירה. אוקיי, מה לגבי, מה אני עושה עכשיו פה? אוקיי. אני מסתכל, נכון, אנחנו מא' 5, אז ב-א' 5 יש לנו את 0, 1, מינוס 1, וגם אם אתם רוצים 2 מינוס 2, 3 ו-4, 2 מינוס 2, אז בואו נחשוב, בואו נראה מי נמצא מעל פי 2 ומעל פי מינוס 2, זה קצת יותר פריטי. כן, אי אפשר להשתמש בזה למשל, כי הווליואציה היא 0, נגיד זה ב-2 הוא הווליואציה 0, אז אי אפשר להציג מזה דעי, אז יש 0 כפול אי, ואז אי יעלה, ואפשר לראות את זה. ובגלל זה אנחנו נשתמש בקומר, זה מה שקומר עושה. אז משפט קומר, לא הרחבות קומר, זה במקרה הרחבת משפט קומר. ומה המשפט קומר אומר? אני אזכיר, הוא אומר, כאילו בוא נעשה את זה במקרה שלנו, לא עכשיו ניכנס לכל הזה, אנחנו, אוקיי, בוא נראה, אנחנו יודעים שהזהות הזו מתקיימת בפונקשן פיט שלנו, ואנחנו יודעים ש-x בשלישית פחות x הוא מוגדר ב-2, נכון? אפשר להציב 2 ולא יצא אינסוף, כלומר, לפני תקשור שזה אינסוף. ‫הווליואציה של זה ב-2 מתחס 0, ‫היא לא משלילית. ‫ולכן, אם אתם תסתכלו על הפולינום, ‫T משתנה סימבולי, T בריבוע פחות X בשלישית פחות X, ‫זה פולינום, ‫כל כך זה הפולינום מינימלי של Y, ‫וגם זה פולינום שהמקדמים שלו ‫הם באור פי-2, ‫יש פה את ה-1, מוני, ויש פה את זה, ‫ומה שזה אומר, נכון, ‫זה ש-Y הוא אינטגרלי, הוא שלם, ‫מעל אור פי-2. ‫ואז... מה שמשפט קומר אמר זה שתכף יש כוכבית, אבל בגדול, אם יש לכם, אם אתם, יש לכם איבר, במקרה הזה זה y, והפולינום מינימלי שלו, סליחה, y הוא אינטגרלי מעל איזשהו OP, אתם רוצים להבין את OP, אתם רוצים להבין את P2, אז אתם חושבים איזשהו y, במקרה שלנו זה ממש ה-y שמגדיל את ה... כמו שהגדלנו את הפונקשן, אבל אתם לוקחים את ה-y הזה, שהוא תכלס בחירה, מה שחשוב לנו P2, לא פשוט הבחירה המיידית פה, אתם לוקחים את הוואי הזה, אתם בודקים שהוא אינטגרלי מעל אור פי-2, כן, ואמרנו שזה אם דרכים הפולינום מינימלי שלו, אור פי-2. ותחת האספקט הקטנים האלה שההרחבה צריכה להיות סופית וספרבילית, בסדר? אז היא סופית, כי ל-fxy מעל f5x היא סופית וספרבילית, זה הרחבת גלואה, מעל ה-2, כן. אז אפשר להפעיל את קומר. ומה קומר אומר? אז קומר היה משפט כזה די אבסטרקט, הוא מאוד פרקטי. מה שהוא אומר זה, תסתכלו עכשיו על הפולינום הזה, מודולו האידאל המקסימלי המתאים, מודולו הוא ב-2, שזה כאילו אומר, תציבו 2, x. אתם לוקחים את, באידאל הרלוונטי, x פחות 2 הוא 0. אז כל מה שאתם רואים x, אתם מציבים 2. עוד זה להציב, זה כאילו, ההכללה של להציב, באיזשהו, לדרגות יותר גבוהות גם. אבל מה שקומר אומר זה, תסתכלו על הפולינום הזה, עכשיו, ברזידופי. זאת אומרת, מודולו עם ב-2, אז שוב, במקרה שלנו, בגלל שהאידאל x פחות, הוא נוצר את x פחות 2, לא, תציבו 2 ב-x, ואז קיבלנו פולינום שאם אני לא טועה בחישובים, זה טיבור עם פחות 1, ותפרקו אותו עכשיו, כן, הוא לא פריק,
לא בהכרח יהיה פריק, פה הוא לא פריק, זה טיב עוד אחד, טיפ פחות אחד. ומה שקומר אומר, אז קומר אומר דברים על לכל גורם יפריק פה, יש לכם פריים דיוויזור מעל הפריים דיוויזור למטה, ואולי יש יותר, לא יודע, וכולי וכולי, אבל במקרה של שתיים, וגם במקרה הספציפי שפה כל אחדים, אז אומר שבדיוק אלה פריים דיוויזור. זאת אומרת, אומר שיש פריים דיוויזור לכל גורם יפריק, והוא גם איכשהו נותן איזושהי אינדיקציה לגבי מי זה, במובן שהוא אומר, נגיד T ועוד אחד, קחו את הפריים דיוויזור שמתאים ל-T ועוד אחד, אז Y ועוד אחד, שתציבו את ה-Y עכשיו, זה פונקציה שתתאפס בפריים דיוויזור. הווריאציה שלה שם תהיה לפחות אחד. אולי זה לא כאן פרמטר, אבל תהיה לפחות אחד. אז נכון, אז במשפט קומר, יש שתי פריים דיוויזור. אחד שמתאים ל-T ועוד אחד, ואחד שמתאים ל-T פחות אחד, ועל פי שתיים. ואנחנו נקרא להם גם פי גדולה, כי נכון, זה השמות שלנו למעלה. אז פי גדולה 2 מינוס 1, אז זה הדרך של לזכור של x. בפריים דיוויזור הזה זה x שווה ל-2, כי הוא יצטרך עוד 2 מתאפס, ו-y שווה למינוס 1, כי y ועוד 1 מתאפס. אז זה יהיה פריים דיוויזור 1, ויש את הפריים דיוויזור השני, b2-1, שהם מתאים לזה. כי y פחות 1 שווה ל-0, y שווה ל-1. אוקיי, אז צריך תהיה את הציור, אבל מעל פי 2 יש לנו שתי פריים דיוויזור. אפס, כן, הבעיה עם זה, זה שכאילו, עדיין זה אינטגרלי, עדיין הבעיה היא שיהיה חטי בריבוע פה, ואז יש כפילות, זאת אומרת, יש אפס מכפילות שתיים, ומשפט קומר המקורי לא אומר לך, זאת אומרת, יש משפט קומר אחד, שתיים ושלוש, שלוש ועשר. אחד יגיד לך הרבה, ויגיד לך שיש פריים דיוויזור אחד לפחות שמתאים, והשני גם לא יעזור לך, כי האפסילונים שלו שם, כי האפסילונים הם לא אחד, והשלישי אולי יעבוד, זה יעבוד אם ורק אם אחד ו-y זה אינטגרל בייסיס של הפונקציה, במקרה הזה, אבל אני לא יודע אם זה... לא, לאפס, כן. נגיד, לאפס. אני חושב שעשיתי את החישוב הזה תכף כדי לראות למה זה לא פועל, נראה. אבל אני לא יודע אם זה היה בהקשר הזה בדיוק. זה היה בדיוק בהקשר. כן, זה לא אינטגרל בייסיס, בדקתי את זה באפס. אבל תכף זה... פשוט לא הראיתי לכם במשפט השלישי הזה, התחלתי לדלג על הפסקה הזו שתופיע פה. אז המסקנה שאי אפשר להשתמש בקום מרכז. זאת אומרת, אולי אגיד לך. הוא אגיד לך שיש פריים דיוויזור מעליך, אתה לא יודע אם האיש הזה שתיים, האיש הזה שתיים. אבל פה אפשר. רגע, לפעמים אפשר, כאילו, לא יכול לבחור את y, אפשר לעשות מסע של ה... כאילו, בהתאם, אם אתה מרוכז בפי שווה 0, אתה יכול לבחור y אחר. ולקוות שהוא אינטגרלי, ושזה אינטגרל, לא כאינטגרל בי, כאילו, שזה לא כאינטגרל בייסיס, ואז לעבוד איתו. אני יודע, דוגמה כזו, אני חושב. אוקיי, בואו נעשה רק חישוב קטן, נראה אם y ועוד 1, נכון, אמרנו y ועוד 1, הוא מתאפס פה, זאת אומרת, הווליואציה של הפונקציה הזו, בנקודה הזו, 2 מינוס 1 היא גדולה מאפס, אבל בואו נראה אם זה אחד, אם זה לא בפרמטר, זה לא בהכרח נובע מ... זאת אומרת, זה שזה מופיע פה, ככה... כן. כן, ולסדר את זה. כן, לא יודע אם ב-X, כי X הוא הולך של 2 שם. הולך של... היא 1, נכון, אבל הולך של X היא 1 למעלה. כי הוא מתפצל, נכון? ה-P2 מתפצל ל-P2-1, P2-1, אז ה-E שווה ל-1, אז ה-X, לא, אבל ה-X הוא, אבל ה-S שווה 0 שם. X לא מתאפס שם, אז אי אפשר לעבוד איתו. צריך לקחת X פחות 2. אז אפשר לקחת, זה מה שאמרת. יופי, אז X פחות 2 מצוין. אז הווליואציה שווה למעלה היא גם כן תשאר 1, כי ה-E שווה ל-1, ואז אפשר לתקן בזה. אז קודם כל אפשר לקחת, כמו שאמרנו עכשיו, את X פחות 2. נכון? כי X פחות 2, ה-E שלו למעלה נשאר כמו למטה. כאילו, הווליאציה למעלה נשארת כמו למטה, כי ה-E הוא 1. נכון, הווליאציה זה ה-E כפול הווליאציה מקודם. הווליאציה מקודם הייתה 1, אז אוטומטית אתה אומר, לא חייב בכלל להשתמש ב-Y, אפשר להשתמש ב-X פחות 2, כמובן יש קשר אלגברי ביניהם, זה לא... ו-X פחות 2, בעצם מה שהוכחת עכשיו, זה ש-X פחות 2 הוא לא כל פרמטר. זה נכון. אבל בואו נעשה את זה בכל. כי אני רוצה להראות לכם, לפעמים דברים לא פועלים, אז נגיד רוצים להראות ש-Y ועוד 1 הוא לא כל פרמטר לזה. למרות שבאמת X פחות 2 הייתה בחירה יותר טובה. איכשהו, אני רציתי Y. רציתי X.
טוב, אז בוא נראה. אז הנקודה היא, סתם, הדבר הכללי שרציתי להראות פה, ואחרי זה זה ייכנס קצת יותר, זה שאתם לא יודעים מה, כאילו, לא ברור בדיוק מה הקשר. אי אפשר לדעת מיידית כזה מה קורה עם Y. אם Y בריבוע יודעים מה קורה, כי זה קשור ל-X בשלישית פחות X, זה קשור למטה. אז מה שעושים בדברים האלה בדרך כלל, זה מנסים איכשהו להכניס את Y בריבוע לסיפור בלי שזה מפריע. אז מה הכוונה? אז אני רוצה לחשב את הרגולציה של Y ועוד אחד, ואני רוצה איכשהו ש-Y בריבוע יופיע, כי אז אני יכול להכניס את זה ב-X, וברגע שיהיה את X אני בסדר. אז הטריק פה למשל, הטריק שלי, יש מלא דברים שאני עושה. זה לקחת את y ועוד 1 כפול y פחות 1, נסתכל על זה רגע, בשנייה. אז מצד אחד זה, אבל יודעת נכון, זה אותו דבר כמו y בריבוע פחות 1, זה הולך להיות כיף, את זה אפשר לנתח פה שנייה, אתם נעשו לי עוד שנייה, אני גם צריך את החישוב הזה, אבל בואו נראה שזה גם לא מפריע, כי אני לא רוצה לחשב את זה, וזה לא יגיד לי מה קורה פה. אז ברגע שחישבתי את זה, אני יודע את זה, ונכון זה הסכום הוולואציות, ואני מתעניין בוולואציה של זה, וזה קצת מציק לי, ואני לא רוצה לחשב גם את זה וגם את זה, רק את זה. אבל תכף, הווריאציה של זה היא חייבת להיות אפס. כי לא יכול להיות, נכון, אני יודע ש-y ועוד 1 מתאפס שם ב-p הזאת, p2 מינוס 1, שסימנתי את ה-p שהיא קצרה, נכון, כאילו y ועוד 1, המשפט קומר אמר, זה מתאפס שם, ווריאציה שתי חיובים, אז לא יכול להיות שגם y פחות 1 מתאפס שם, כי אז ההפרש יתאפס שם. ההפרש הוא 2, או איזשהו 2, ו-2 לא מתאפס. אז לא יכול להיות שגם זה 0 וגם זה 0, כי ההפרש שלהם הוא יוניט, כאילו קונסטנט לא מתאפס. אז אני רוצה את זה, אני יודע שזה גדול מ-0 ולכן זה שווה ל-0, אז אין לי באמת בעיה. כדי לחשב את זה, מספיק לחשב את זה, וזה שוויון. אוקיי, עכשיו איך לחשב את y בריבוע פחות 1? כאילו y בריבוע פחות 1, אז y בריבוע פחות 1, נכון, זה, y בריבוע היה שווה בריבוע פחות 1, ואת זה אתם מפרקים רגע, כן, מעל f5x, אז זה יוצא x פחות 2, אתם יודעים ש2 זה שורש, אתם יודעים ש-x פחות 2. ואם אתם עושים את החישוב כזה, אז הביטוי השני יוצא זה, וזה יהיה בסוף פולינומיה, מ-א' 5. אוקיי, יצא לכם מכפלה של שניים כאלה, קל לבדוק את זה. בנו מעלה 2, הוא יפרק עם רקים על השורש, קל לבדוק שאין שורש. צריך לוודא שלא אכפתי, לא נכון, בסדר, וכולי. אז פירקנו את זה, אני רוצה את הוולואציה של, שוב, של y ועוד 1, זה מספיק לצאת הוולואציה של זה, ועכשיו אני יורד בעצם לעולם של f5x. אז, לא משתתי פה, אני רוצה לחשב את זה, את זה, אמרתי שזה זה, אני יודע שזה, שווה לזה. אז מה שאנחנו יודעים זה שהוולואציה של y בריבוע פחות 1, אז אני מחשב את זה וכבר כותב את ה-e כפול, אז אני יורד למטה עם ה-e, ה-e של 2, שהוא 1, 2, כפול הוולואציה של זה. אבל הוולואציה של זה היא 1, נכון? כי הדבר הזה מתאפס ב-2 פעם אחת, כי זה לא מתאפס ב-2, זה כן מתאפס ב-2. לכן הוולואציה היא 1, והוולואציה 1 כל הדרך. גם של y בריבוע פחות 1, גם של y ועוד 1, אז y ועוד 1 הוא לא כל פרמטר, וגם באותו שיקול y פחות 1 יהיה לו כל פרמטר של השני. אמרת קודם על ה-p של y פחות 1, שהוא לא גדול מ-0, למה הוא לא קטן מ-0? זה מצוין. רגע. כי אוקיי, כי y ועוד 1 הוא גדול, y ועוד 1 מוגדר, כאילו, וזה זה פחות 2. אז הוולואציה של זה היא לפחות המינימום בין שניהם, וזה גדול מ-0. אבל כאילו, אבל איך שאני חושב את זה באמת, זאת פונקציה שמוגדרת, ואני מזיז את זה בקבוע, וזה לכן גם פונקציה שלנו. אבל נכון, מרוב שזה עוד פעם שבאמת יצא. אבל נכון, זה מוגדר, כי לכאורה יכול להיות שזה השני, חישבנו שזה 1, אז כן, זה באמת נובע משפט קומר 2 הזה, בגלל שאנחנו משתמשים בו, אז תכלס נכון. זאת אומרת, הוא מבטיח את זה. נכון. שהפולינום מתפרק יותר. בדיוק. שהאפסיונים הם 1, או יש משפט קומר השלישי שהאפסיונים לא 1, יש שני אחר, אז באמת האפסיונים זה הרמיפיקיישן.
אבל אני לא, אני לא מאה אחוז כלום, כי כאילו רמיפיקיישן של מה, ה-Y ועוד אחד בכלל לא נמצא למטה. אני יודע שהרמיפיקיישן הוא אחד, אבל אני לא יודע אם זה לוקח פרמטר. אני לא יודע אם זה אומר את זה. אני חושב שכשעשיתי את זה, ראיתי שזה לא אומר את זה. אבל אני לא, זה לא שאני, יש לי דוגמה נגדית. אבל אם זה מתפרק ככה, אז כן, נכון. לא, אני לא יודע. לא, אם זה מתפרק כאילו בלי... בלי האקסקפשן עם אחד, אז זה אומר שהרמיפיקציה היא אחד, אבל הרמיפיקציה זה ביחס ל-X פחות 2, X פחות 2 הרמיפיקציה של 1, אבל מה זה אומר על Y ועוד 1, אני לא יודע. מה יכול להשתבש? הטיעון הזה יעבוד תמיד. הטיעון של תכפיל בכל שאר הגורמים, תקבל את הפולינום למטה. אתה יכול להשתבש לך? ומה יכול להשתבש לך? אם הגורמים האחרים הם לא פשוטים, אז אתה צריך לדון דברים על המעלות שלהם. יכול להיות, אתה אומר זה תמיד יהיה אפס, כי זה גורם של מישהו אחר כזה, והוא יהיה בסדר. לא, לא, יש קשר, מרתותים, כאילו נראה לי אנחנו, אם אנחנו יודעים שה הפלייס הוא תציב, כאילו זה נקודה על העקום, אז זה ברור שזה עובד, אבל איך שאתה עושה את פתרון שכזה, אם y ועוד אחד מתאפס את השירות, אז y בריבוע פחות שלוש ועוד אולי אתה פועל מעל הרשנל מיד, אבל אולי אם יש עוד קשרים ביניהם, אני לא בטוח. זה נכון כשאתה מציב בנקודה. מה הדיון שכאילו לקחת את הפולינום y פחות אחד ועוד אחד, כאילו שהוא כמו t ועוד אחד תקופת אחד? כן, אז הם אומרים שאולי בגלל שהאפסיונים הם אחד. לא, אבל מה שאמרנו שם שפה לאפס, בגלל שלזה זה בקבוע. כן, זהו, אז זה בדרך כלל לא בטוח. זהו, אם זה טיפה לקבוע פחות אחד, אבל לא יש כזה קבוע בעצם. כן, בדיוק, אז אני לא חושב, אני לא יודע, רק כפתור. אולי כן, אבל זה לא בהכרח. נכון, בדיוק, בגלל אני לא רואה את זה, אני לא יודע. בואו נמשיך, חבל שאני מספיק. לא יודע, אני קצת סקפטי, אבל נכון. אז בכל מקרה הציור שלנו, מה זה? כן. פי מינוס 2 עושים אותו דבר, אני אכתוב את זה, כי אני רוצה למספרים, תכף תראו למה אני רוצה. פי 2 עשינו, פי 2 פרקתי שתי דברים, מה עם פי מינוס 2? אז זה אותו דבר, נכון? מינוס 2 אינטגרלי. x בשלישית פחות x אינטגרלים על ה-prime divisor הרלוונטי או על ה-valuation ring הרלוונטי אז אפשר להשתמש שוב בקומר הדבר היחיד שיקרה זה שמציבים כאילו מינוס 2 מינוס 2 פה אז יצאתי בריבוע עוד אחד בגלל שאנחנו ב-F5 פה זה תלוי בשדה אבל בגלל שאנחנו ב-F5 זה מתפרק ואז אתם מאותה סיבה נכון יש שתי prime divisors מעל מינוס 2 אחד שמתאים למינוס 2 ואחד שמתאים ל-2 ואז בציור זה נראה ככה. אז זה מה שעשינו מקודם, ועכשיו כבר נתתי את השמות האלה שאמרתי, כאילו, נגיד מעל פי 1 יש פי 1 0. וכן, מעל פי 2 יש את פי 2 1, שאמרנו שזה פרמטר שלו, פי 2 מינוס 1, פי מינוס 2 יש את פי מינוס 2 2, פי מינוס 2 מינוס 2. וזהו, זה כל הרשנל. נכון, זה כבר הרשנל פריים דיוויזר ב-F5X, אמרו להיות 6, 5 ועוד אינסוף, כן, ועוד 1 אינסוף, ולמעלה יש לנו 8, 4, כן, רק כתוב פה, אז הרשנל פריים דיוויזר המספר שלהם הוא 8, והגנוס הוא 1, אז בואו נסתכל קצת על קודים ממש קטנים, ולא מדהימים, אבל הם אופטימליים, אז בואו נסתכל קצת קודים, אז שוב, אני רוצה רק לשחק עם זה, כן? זה לא כל הפריים דיוויזורס? יש גם עם דרגה לא אחד. יש שמתאים לפולינומים, נגיד, תכף יצאו שלנו. אוקיי, זה לא סגור. נכון, זה לא בדיוק, זה לא סגור. כן. אלה הרע של הפריים דיוויזורס, ואלה כל הרע של הפריים דיוויזורס למעלה, אגב, אולי צריך להגיד, כי לא יכול להיות רע של הפריים דיוויזורס למעלה, אבל נן רע של הפריים דיוויזורס למעלה. נכון, כי הדרגה למעלה, זה F כפול הדרגה למטה. אז אם הדרגה למטה היא לא 1, הדרגה למעלה היא לא 1. כאילו זה כל הרע של הפריים דיוויזורס למעלה, וכל מה שיש פה לא רשנל, וכל מה שיש פה לא רשנל. ובמקרה אגב, זאת אומרת, זה קורה הרבה, אבל לא תמיד יקרה שמעל כל הרע של הפריים דיוויזורס יש רע של הפריים דיוויזורס. לפעמים ה-F שווה 2, ואז מאבדים כאילו רע של הפריים דיוויזורס. מישהו היה רשנל והוא נעלם. זה כאילו שיהיה לכם שורש.
צריך לגבור פחות, שווה מינוס אחד. אוקיי. אבל בואו נפקן לשחק עם זה, אני לא מתקדם, אני משחק עם זה שנייה. אז בואו נראה. אז מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שהפרינציפל דיוויזור של X בחר שפיד הזה למטה, הוא פי אפס פחות פי אינסוף. נכון? כי יש ל-X אפס ואפס, ופול באינסוף, ומולטיפליסיטי אחד. הוואליואציה היא אחד פה ומינוס אחד פה. המספר שכתוב פה מינוס אחד זה בגלל שהוואליואציה באינסוף של X היא מינוס אחד. ולכן כשאני מעלה את X למעלה ל-F, אז אני יודע מה קורה. נכון? פשוט צריך להכפיל כל דבר פה ב-E שלו. נכון? הפולס והזירו זה היחידים למעלה, הם אלה שמתאים לי למטה. כי מה זה פול? זה למעלה, זה אומר שה-VP של, VP גדולה שלי הוא קטן מאפס. וה-VP שלי זה ה-E כפול ה-VP למטה. וה-E הוא חיובי, אז הדרך היחידה שלי פה למעלה זה שלי פה למטה ואני מעלה. באותה מידה זירו. אז אני יודע שה-Prime, ה-Principal Divisor של X, זאת אומרת איך X נראה כפונקציה, יש לו שני פולס ב-0, 0, ושני זירוס ושני פולס באינסוף. השתיים הזה זה ה-E, נכון? לקחתי כל מספר שלי כתוב שם והכפלתי ב-E המתאים, אבל ב-E בשניהם הוא 2. נכון? E פה הוא 2 וה-E פה הוא 2. אז ככה X נראה, X זה פונקציה של שני אפסים ושני כתבים במקומות שכאילו מתאימים מעל המקומות האלה. מה לגבי Y? כאילו Y יש לו קשר פחות ישיר, כאילו אין לי Y למטה שאני מריג, צריכים לחשוב על זה. אז בואו נראה, בואו נחשב את הפאי, זה כאילו מה ש... אני חושב שזה גם מופיע בשקף בתחילת הקורסים. אבל בואו נראה שהפרינציפל דיוויזור של Y הוא זה, זאת אומרת, יש ל-Y שלושה אפסים, לא מפתיע, כאילו, אני רוצה להגיד ב-0, 1 ומינוס 1, אבל זה כאילו, זה לא, זה, כשה-X הוא 0, 1 ומינוס 1 ושה-Y הוא 0, אז שם יש לו פונקציה של אפסים, ויש לו גם שלושה כתבים באינסוף. למה זה נכון? אז בואו נראה, אז אני יודע שאם אני אקח איזושהי פי למעלה, איזושהי פי דיוויזור למעלה, אז יש לי פול או זירו, זאת אומרת זה לא 0, אם רק אם הריבוע של, נכון הריבוע לא אפס, כי זה פי שתיים ואני כותב את זה כי הריבוע קשור אז זה קורה אם ורק אם זה קורה וזה לא אפס, אם ורק אם זה לא אפס כשהבדל היחיד זה שהחלפתי את הפי גדולה הזו שהתחלתי ממנה עם הפי הקטנה היחידה שמתחתה אז מה שאני רוצה להגיד פה זה באופן כללי נכון, זאת אומרת באופן כללי אפשר לעשות את זה פה זה בגלל שזה y בריבוע אבל האפסים והכתבים של y זה איפה שהאפסים והכתבים של זה באופן כללי יש לכם y בחזקה, זה נכון, אבל אם לא צריך להזיז את זה. אז נכון, החשודים היחידים לאיפה יש פולס וזירו של y זה איפה שיש, וזה עם הרקים, זה לא חשודים, זה הם. זה איפה שיש פולס וזירו של הפונקציה הזו, וזה אנחנו יודעים איפה זה. זה 1, 0, מינוס 1 ואינסוף. אז פשוט, אז הנה, אז 1, אז כאילו, ל-x בשלישית פחות x יש 0, פה, פה, פה ופה, פה יש פול, פה, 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 אפס עם פולס, ולכן ל-F יהיה את אותם דברים, אבל ביחס, אבל תלוי מה הוואליואציה. כן, אז זה לא הרמיפיקציה של אפס, זה הוואליואציה. אז גם אני יכול. אני יכול, אוקיי. אז צריך לעשות חישוב שנייה, אבל מסתבר, האמת שאת זה עשינו. הוואליואציה של Y באינסוף יצא לנו מינוס 3, חישבנו את זה. ואפשר להראות שהוואליאציה בכל אחד מהם זה אחד. פה אין אי כפול. האמת שאפילו עשינו את זה, אם נובע מה שזה. גם הסכום צריך להיות 0. יפה, והסכום צריך להיות 0. נכון, ואני יודע שזה מ-3 ואני יודע שיש דברים, אז אין ברירה. מצוין. אז אני רק כתבתי עוד פעם, אבל רק את הפול דיוויזור. אז הפול דיוויזור, איפה שיש כתבים ל-X רק באינסוף, יש לו שני כתבים, ול-Y יש שלושה כתבים. ואז אני יכול, נגיד, כמו שעשיתם את הריקודים שיר, לנפח קצת את ה... להסתכל על הרים על מוח ספייס R, P אינסוף גדולה כאילו, ולהגדיל את ה... כמה פולס אני מרשה, ולראות כמה גדל לי הממה. אז למשל, ב-0 כפול P אינסוף, אז באופן כללי L0, אז יכול להיות זה ספן בי 1, כאילו, זה אחד, באמת. פה אסור שיהיה אפסים וקטרים, אז רק פונקציות גבוהות, וזה כל הפונקציות הגבוהות, אז זה ספן של 1, דיפדנט רשמתי ב-א5, לא מבין. ואז כשאתם מוסיפים את זה, כשאתם מרשים ליפול, אז תראו, כשאתם מרשים ליפול, פתאום אתם פה באים ומרשים ליפול, ובכל זאת אני לא מגדיל את הממד, קצת מדכא, בפולינומים, כל פעם שאתם מרשים לעוד דרגה, יש עוד פונקציה של הדרגה של האיזו שלא הייתה מקודם. פה זה לא קורה, תכף נראה למה, אבל מה שבטוח, מאלה, אתם, כן,
מאלה אתם לא תצליחו ליצור אותם. עכשיו אתם יכולים להגיד, רגע, מה אם y חלקי x? עוד y חלקי x נראה כמו אחלה, אבל יועצה שלו באינסוף היא 1. אבל מה הבעיה איתו? יש לו עוד כתבים, בדיוק. להיות פה זה מותר לנו קודם אחד באינסוף, ואין כתבים אחרים. אז y חלקי x זה מועמד טוב להיות פה אם משיכים רק על אינסוף, אבל יש עוד כתבים, של x יש אפסים, אז y חלקי x יש לו עוד כתבים, זה לא אפסים של y, יש לו אפסים, או אולי זה אותם אפסים בקלות יותר גדולה. אז כאן אני לא מצאתי, אבל תכף נוכח שזה לא קשור אליי, אני לא מצאתי עוד פונקציה. זה יכול להיות שיש עוד ולא מצאתי, אבל אין עוד. אבל בכל מקרה שאתם יודעים לי 2, 3 וכולי, אתם רואים להצליח למצוא, נגיד, אם אתם מרשים לי עכשיו, אוקיי, עכשיו מותר מישהו עם פונקציה, עם פול 2 ואין סוף, ושימו, שימו לב, אין עוד כתבים בשום מקום אחר, כן, נכון? אז תמיד יכול לקחת x by y ו-j, אנחנו לקחתי את x, נכון? זה פול, יש לו פול ואין סוף, מסדר 2 ושום פול אחר, הרשיתם לי 3 אני מוסיף את y, 4 אני מוסיף את x בריבוע, 5 אני מוסיף את x y, 6 אני מוסיף את השלישית, יכולתי להוסיף גם את y בריבוע. כן, תלויים, זה אותו דבר. ואני חושב שככה גם הוכחתם שהגנוס הוא אחד, כי מצאת, הוכחתם שכל פונקציה של גנוס אחד נראה ככה. אולי המשכתם עוד אחד, היה לכם ממד 6 ו-7, אולי פה אפילו, ממד 6 ו-7 פונקציות, ואולי זאת אומרת, כמרתם הם תלויים, פשוט, ואז פתאום המשוואה צצה כאילו מהאבסטרקט. אוקיי, אז זה זה. עכשיו בואו נראה למה לא פספסתי, זה לא אשמתי שלא מצאתי עוד אחד. אז בואו נזכר ברימן רוק, כן, שוב אמרתי, זה אסוציאטיבי לחלוטין, אין פה, אין תוכנית פעולה ממש קיצונית ללכת קדימה, אבל יש קצת. אז בואו נראה, אז רימן רוק באופן כללי אמרנו את הדבר הבא, זה המקרה שלנו, הדבר הבא, כלומר, דרגות מול ממד, איך הדברים מתנהגים, אז תמיד לי דיוויזור מדרגה 0, 1, לא חייב להיות כאילו 1 כפול פי אינסוף, כל דבר, מדרגה 0, 1, 2 וכולי, אז יש את ה, אוקיי, בדרגה 0 יש דיוויזורים, כאילו, כל דיוויזור מממד 1, הקבועים? לא, לא, שנייה. בדרגה 0 אפשר להגיע לממד 1 ואפשר להגיע ליותר. נכון? הכי הרבה שאפשר. אפשר להגיע ל-1 ואפשר להגיע ליותר. בשתי ג'י פחות 1 קורה משהו נחמד, מפה והלאה הדרגה פחות ממד היא למיד הגנוס פחות 1, ובשתי ג'י פחות 2, מסתבר, הממד יכול להיות או ג'י או ג'י פחות 1, וזה בהתאם לאם הדיוויזור הוא קנוני, אתם זוכרים או הדחקתם ולא קנוני. זה ממש כאילו דרך להגדיר קנונים. עכשיו במקרה שלנו הגנוס הוא 1, אז כאילו הכל פה נהיה יותר פשוט, אז המקום הזה, השני G פחות 1, זה 1, פעמיים כפול 1 פחות 1, אז מפה והלאה, אני יודע שדרגה פחות ממד זה 0, מפה והלאה כולל זה, אז זה אומר שהממד פה 1, אז זה לא אשמתי, ככה זה, יש קפיצה, בגלל שהגנוס 1 מפסידים 1. בוא נייצר קול. זה אומר שבשקות הקודמת, כל אחד שתוסיף באמת יוסיף. נכון. ושמשם תמיד יוסיף אחד. בדיוק, מפה תמיד יהיה דרך יוסיף. בדיוק. וזה קשור לזה שיש כאילו 2-3 זרים, אז אפשר תמיד לצאת. יופי. בוא נייצר קול. אז כן, לא היה לי הרבה, יש 8 נקודות. אז יצרתי קול באורך 7. בגובה אמר, קחו את הרעש על הפוינט, ריסס, תוציאו אחד החוצה, זה הולך לפי אינסוף, איפה שהרימן רוק ספייס הוגדר, וכל השאר אתם מעריכים. אז אני מייצר קוד באורך 7, יש לי 8 נקודות, אני צריך לשמור אחד לרימן רוק ספייס, ומה זה הקוד הזה? אז אני לוקח את כל הפונקציות ברימן רוק ספייס, R, P, אינסוף, תכף ניקח את R להיות 3, אבל כלליות לרגע, כלליות. ואני פשוט מעריך את הפונקציה Z בכל אחת, כאילו כל קורדינטה אני מעריך את Z באחת מהרע של הפלייסס שיש, מהרע של הפריימר הזאת. אם הייתם זוכרים, היה את 0-0, 1-0, 0-1. זה מה שהיה, והיה גם את האינסוף, אבל את האינסוף כאילו הוא לזה, ופה אמור להיות פי כזאת אינסוף, בטא כזאת, אני הבנתי שעשיתי פי כזאת מוזר. אוקיי, ולכן למשל עם R שווה 3, אנחנו יודעים שה... נכון, נערים הנורח ספי של זה אמרנו, זה 1XY, אז בעצם הקוד הזה, הוא כל הצירופים מאלף חמש, כאילו של הבסיס, שהוא תאריכו את 1, תאריכו את x ותאריכו את y בנקודות האלה. אז אתם מעריכים את 1 בכל הנקודות האלה, אתם קוראים את all ones וקטור, וכשאתם מעריכים את x בכל הנקודות האלה, אני מקווה פשוט את הקורדינטה הראשונה, כי ככה סימנו את השם של זה, וכשאתם מעריכים את y, אני מקווה את הקורדינטה השנייה, וכתבתי את זה פה, אבל פשוט כשעשיתי את המינוסים, אז ההזכות היו מוזרות, אז החלפתי מינוס 1 ו-4 ומינוס 2 ו-3, כדי שזה לא יותר קצת, והנה קוד, כן, הוא
קטן, אבל הוא קוד, זאת אומרת זה הבסיס של הקוד, כל ה... אתם כבר צורכים א' 5 שזה שלושת הוקטורים האלה, יש לו מימן 3, כאילו רואים את זה פשוט בגלל שהאפסים לאחד יום, וגם יש לו דיסטנס, אז יש לו מימן 3, והדיסטנס שלו, אז אני לא בדקתי עכשיו מה הדיסטנס בידיים, אבל הדיסטנס שהאנליזה שעשינו בגופה קוד מבטיחה לנו, זה שזה לפחות, נכון לנו שם K ו-D, ולפחות אין פחות G ועוד אחד. אז יכול שזה לא עדו, בכלל זה זה עדו. K ו-D זה לפחות אין פחות G ועוד אחד, אז הדיסטנס הוא לפחות אין פחות K. אחד, וה-N זה 7, וה-K זה 3, וה-G זה 1, אז יוצא 4. אז יש פה קוד עם מרחק 4, כאילו לפחות 4, אבל הוא 4, אז זה מסתובב. הנה מילה עם מרחק 4. כן, נכון. איפה? זה 4, כן, לא. אבל זה הדוק, זאת אומרת, סליחה, מה שכבר נגיד זה שזה הדוק. זה לא נראה אולי הדוק לגמרי, כי נכון, אחד החסמים שיש לנו אומר ש-K ו-D הוא לכל היותר N ועוד אחד. אז לכאורה יכלתי להגיע ל-5, אבל אי אפשר. איך אני יודע שאי אפשר? כי בדקתי באינטרנט. זה הקוד הכי טוב. האמת שזה מעל הקודים, רק לקודים לינאריים, אבל לא בטוח קודים שונים. אבל לא ממש אכפת. בכל מקרה זה קוד. לא יודע, אני לא יודע אם כל הקורס שווה מי שייצר שלוש שורות, אלא אני רוצה. כמה אנחנו יודעים שאנחנו נוכל להעריך? כל הזה מצוין, יופי, כי לאלה יש, ל-Z יש פולס רק באינסוף, כי Z נמצא ברימן רוח ספייס הזה, אז אין לו פול במקומות האחרים האלה. בגלל זה תמיד ייחדנו אחד מהם, זה קצת אוברקיל, אבל ייחדנו אחד מהם כדי להבטיח שאלה אין את זה, אחד לקחת פה קוד דיוויזר לא רק רציונלי, ואז לייצר קוד באורך 8, עוד אחד, העיקר שהוא יהיה כאילו זר לאלה. אבל זה דרך אחת לעשות את זה, לקחת את אחד מהם, ואז ב-Z יש פה זרק פה, ולכן אין לו פה. בדיוק, בגלל זה לא יצא לנו פה אינסוף. הייתי צריך לשים שם, כאילו, בגדול אינסוף, נכון? כן, התבלבלתי ב... והיית פה במדע כל אחד אחר, וזה דומה? כן, אבל הממד של זה אולי היה, כאילו... אני צריך לדעת, כן, כן, בטח, כן, כן, כל די פועל, אבל רק צריך לשאול עכשיו את הבסיס, לראות מהממד. הוא לא בהכרח היה, כאילו, הוא תלוי בדרגה של הדיווייזר, פה הדיווייזר הוא מדרגה R, כי זה R כפול דרגה 1, אז אם אני לוקח דרגה 3 כזה מראש, אני לא בטוח הממד, אני לא יודע. אני מתכוון שכן, אני בטוח כן, אבל היה צריך, אוקיי. ואז יכלתי לעשות אותו נורך 8, כשזה יהיה 7 או 8, מעל 5 זה די הרבה יותר. אם הייתי לוקח R, זה לא נותן, K שווה פה R. כן, K שווה פה R. אז אתה מגדיל, אז אתה מקטין את הדיסטנס, בדיוק. אבל עדיין נשאר לך הדיסטנס יהיה 3. אוקיי, בוא ניקח הפסקה, ואז נאמת שזה יתאים די טוב, ואז נייצר עוד קומה. נוסיף Z. אולי ילד, אולי ילד, אולי ילד.
לכאורה אמור להיות. חלקים הוא יהיה... האם יש עליו זה איתה זה קפצ'ה? הם אמרו שכאילו... זה אתה מלא עכשיו לא ערב תודה. נולדתי לו, זה בין של כל השני. שזה פלוס. עדיין זה מגיע לכם? לא יודע מה אני משאו. איזה... מסתדר שמישהו בשפה שלי, כן, זה עבוד. עכשיו, יהיה, יהיה. כאילו זה בטוח אורגני. רואה? איזה, שתקלתי על הסייקליטות, כן. זה מוכמל, שיש לנו, זה הבריצה יוצרת, אבל אנחנו נפילים מהצד השני. אני לא יודע מה, אני עושה את זה. אני עושה את זה. אבל אתה לא יודעת, אולי זה שני, אני לא יודע, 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 אני ל
באמת, כאילו, אני חושב, אני חושב, זה דרך כל כך טובה להרוג בן אדם. כאילו, בטוח הם דורסים על דברים שבועות. טוב, אני חושב, לא. אז מה שקרה עכשיו היה לנו, בוא נקרא לזה בשמות שנוכל להחליט, היה את F0, שזה F5 של X, F1 זה השדה הזה שבו זה מתקיים, ועכשיו אנחנו נייצר את F2, שזה לצרף ל-F1 את Z, ו-Z יקיים את אותו דבר ש-Y קיים עם X, אבל עם Y. זה דוגמה, זה לא חייב, אבל זה אחלה, זה מאוד נוח. אוקיי, אז עכשיו אני מסתכל בעצם, אם אתם חושבים את זה במקום, הוא חי בשלושה רבים. כן, עכשיו רק נקודה אחת, זה באמת, לפעמים שומרים את זה כזה, למה לא, כאילו, למה לא לעשות ישר, כן, אז אני רק רוצה להגיד, להעיר, כי זה מדבר אותי בהתחלה, שבגלל שזי בריבוע שווה y, כאילו, יש שיקולים יותר קצת לימון, בדוגמה שלנו, בגלל שזי בריבוע שווה y בשלישית פחות y, ואת זה אני יכול לכתוב, כאילו, אני רוצה לדלג על y, כן, ואת זה אני יכול לכתוב ככה, ובגלל שy בריבוע זה x בשלישית פחות x, אז יש לי את זה, ולכן זי ברביעית, נכון, אם אני אראה כל בריבוע פה, אני אקיים את זה, ואז רואה בריבוע אני יכול לקחת אותו בזה, ואז הנה, יש קשר בין זי ל-X, מי צריך את וואי. באופן כרגע אתם יכולים לעשות את זה, יש עוד דבר פנטיב, אבל נגיד פה עשיתי את זה כזה בידיים, ואתם יכולים להגיד למה אני לא בכלל להתייחס ל-F1, אפשר רק ללמוד על F2 מעל F0, שזה המשוואה הרלוונטית, זה הקשר בין זי ל-X, וזה נכון, זה אגב באמת, זה מה שבסוף אנחנו עושים, אבל F1 הוא כלי עזר. עושים את זה לרמות. כמו שאגב בגלוע, שעושים מחוות רדיקליים, אז עושים את זה לאט לאט. עושים שורשי יחידה שצריך, עושים רדיקליים, עושים שורשי יחידה, עושים רדיקליים. אז אותו דבר, קצת אותו דבר כאן. אז לא צריך את F1, אבל זה פשוט בגלל שם. זה אדם, צריך. ובאופן כללי זה נכון, שוב, אם יש לכם את F2 ל-א5x, זו הרחבה סופית וספרבילית, נניח שזו הרחבה סופית, כאילו, אני יודע שהיא סופית, אבל הבאתם לי את זה, אבל נניח שהיא ספרבילית, אז תמיד איזשהו W שאתם יכולים להוסיף שהוא ב-X שישלים את F2. אפילו כולם כמעט חוץ למספר סופי הצליחו, וזה נכון לכל X, שהוא קונצנדנטי.
אפילו יש מלא, אין כמעט דרך לא לעשות את זה, אבל לא להשלים את זה, אבל יותר נוח לנתח את זה לאט. זו הנקודה, זה למה עושים מגדלים. מה שעשינו מקודם זה את זה, ועכשיו אני רוצה להרחיב את זה עוד פעם. אז בואו נתחיל דווקא מפי אינסוף, מזאת. ועכשיו מי שמעל הפי גדולה נקרא קיו, בסדר? בואו נסתכל על פי אינסוף, אמרנו שהוולואציה, אני רוצה לשאול מי נמצא מעליו פה, אני מזיע עכשיו. אז הוולואציה של y היא מינוס 3 פה, ולכן אם q נמצא, אם q זה איזשהו פיים דיוויידור שנמצא מעל פי אינסוף, אז אפשר להשתמש בטריקים שלנו, כן, שוב אותו דבר, vq של z בריבוע שווה e כפול ה-v פי אינסוף הגדולה שווה, זה e כפול, וזה המינוס גם מינוס 9, מינוס 3, מינוס, שזה מינוס 9, רוצה שיהיה לשני vqz, אז מקווים ש-vqz חייב להיות מינוס 9, ויותר חשוב לי כרגע זה שה-u2, אז זה אומר שיש פיים דיוויידור אחד ועוד זה. וזה תכלס אותו שיקול שעשינו, רק המספרים התחלפו מבין השלוש ומינוס אחד לבין השלוש ומינוס אחד. אז, או מה שהיה, לא נכון. אוקיי, אז גילינו כאילו מי נמצא, גילינו שיש מישהו אחד מעל פי אינסוף, אז אני אמשך ככה לנצח. מה עוד אני רוצה? אז בגלל שאני יודע שהפריים דיוויזור, עכשיו אני רוצה, אוקיי, עכשיו אני הולך לעשות את אלה רגע, עשינו את זה, בואו נעשה עכשיו את שלוש אלה. אלה יותר מעניינים, אז אני רוצה להתפקד בהם. בואו נסתכל על זה ועל שלושתיים. אז את זה כבר עשינו, זאת אומרת, את זה עשינו, סליחה, עכשיו יש שלושתיים. אז אני יודע שהפרינציפל דיוויזור של y, יש לו 0 פה, פה, פה ופה לספור. אז בגלל זה, ובגלל שהוולואציה של y היא 1 שם, כי אמרנו ש-y הוא לא כל קומפוננט, לא כל קומפוננט שקורה אחד מהם, אז אותו שיקול, פשוט תהיה פה מינוס, פה מינוס 9, מינוס 3, 1 ו-3, אותו שיקול יגיד שגם פה ה-E הוא 2 וה-V הוא 1. אותו שיקול. וגם ה-V הוא 1, אז מצאנו גם לא כל קומפוננט. אז את זה, מה שיש מעל זה, יש פה מישהו אחד, פה מישהו אחד, פה מישהו אחד, פה מישהו אחד, פה הלא כל קומפוננט הוא Z, מי הלא כל קומפוננט פה? אז פה חישבתי אותו רגע, לא כל פרמטר. אז מי הלא כל פרמטר של הבית נראה לזה אוקיי אינסוף? אז אני צריך להנדס מישהו שהוולואציה שלו פה היא 1 ואני יודע, כרגע חישבתי קודם, שהוולואציה של Z שם היא מינוס 9 והוולואציה של X ושל Y הם היו מינוס 2 ומינוס 3 במקומה השנייה ב-F1, כאילו, במקומה השלישית זה יגדל פי E עוד אז זה יהיה פי 2, יהיה מינוס 2 שם אז יהיה מינוס 6 ומינוס 4 עכשיו כל מה שאתם צריכים זה להנדס עם מינוס 9, מינוס 6 ומינוס 4 זה מספר 1 למשל זה פחות, זה כאילו פחות זה פחות זה שזה ככה זה Z חלקי X חלקי Y אז Z חלקי X Y זה לא כל קומפוננט של זה אז זה הציור עד עכשיו, עשיתי את זה מהר כי זה פחות מעניין אז אוקיי, אתם רואים, אז אני יודע שמעל כל בית דיוויזר פה למרות שאני כבר לא ברעש של הפונקשן, כן? זאת אומרת יותר מפחיד אז כבר יש קשרים בין X ל-Y, זה לא שיש לי X גם Y אחד יש קשרים בין X ל-Y שאני עכשיו מוסיף את Z גם אבל בכל מקרה אנחנו יודעים שיש פריים דיוויזור מעל זה, על זה, על זה ועל זה, ואלה הלא כל קומפוננטס, ה-E שווה 2. אגב, איך הייתם קוראים לפריים דיוויזור הזה? כאילו זה 0, 0, אז מה זה יהיה? נכון, וזה? 1, 0, 0. נכון, ה-X שווה ל-1, זה בנוטציה בהם. X שווה ל-1, Y שווה ל-0, וכאילו זה... כאילו, אתם רואים, 0 עובר כאילו ל-0, 1 עובר ל-0, נשאר ל-0. וזה, איך הייתם קוראים? לא תמיד אגב, לפעמים אינסוף מתפצל יש בינתיים עכשיו כנראה פעם באה רק אינסוף מתפצל ואז אין דבר כזה, כאילו אינסוף תגיד מה, יש כאילו קו שלם בפרוג'קשן אוקיי בוא נראה את אלה, זה מעניין אפשר להגיד לי משהו קטן, נהיה אם שני אלה היו ממשיכים להתפצל ככה לנצח אז זה היה נהדר לקודים, אבל זה לא יקרה אז בוא נראה, בוא נתחיל עם מה שכן מתפצל אני חושב שאנחנו מתחילים בזה בוא נתחיל. למה אתה טוב חפש? לא, תכף תראה, אי אפשר עדיין, כאילו לראות למה. אבל אתה רוצה הרבה פריים דיוויזורס, רק שנה, וגם אתה לא רוצה למפיקציה, אז זה ייתן לך את שניהם. אם הם ימשיכו להתפצל, לא תהיה למפיקציה ויהיה עוד פריים דיוויזורס. אבל עוד לא רואים את זה, צריך לראות. החלק הראשון שלהם לא... נגיד זה, בדיוק, זה נורא, אלה נוראים, אלה נוראים בהרבה בחינות. גם כי הם לא מייצרים לי עוד... הם מייצרים לי, זה רשיונל פריים דיוויזורס, זה בסדר, אבל נגיד אם ה-F היה שווה 2 זה יותר גרוע. אתה יודע מה, אני לא יודע. לא יודע, היה פחות מעניין מה זאת, אבל ה-E שווה 2 הוא גם כן בעייתי, כי נכון ש-E גדול, יש דיפרנט אקספוננט, ושיש דיפרנט אקספוננט, הגנוס גדל, וגנוס גדל זה רע.
אז שאי שווה 2 זה רע משתי בחינות, גם הרווחת 1 במקום 2, שזה לא כאילו, זה נשאר אותו דבר בניגוד לגדל אקספוננציאלי, כן, זה כאילו, זה רע מאוד עם הזמן, וגם הגנוס גדל. אז כאילו, אני מאוד שונא אי שווה. אי שווה שלילים. ואיפה שלא כתבתי זה אי שווה 1. ואיפה תמיד שווה 1. פה. אוקיי. אז בואו נעשה עכשיו רגע את זה, בואו נלמד נכון על זה. בואו נראה את זה, זה הולך להתפצל, אז בואו נראה את זה רגע. ב-2, 2, בואו נראה מי נמצא מעלה. אז פה אני לא יכול להפעיל את הטריקים שעשיתי מקודם, כי לפחות אני יכול, אבל לא מיידית, כי ל-Y, כי ל-X בשלישית פחות X זה נכנסים פה, אז אני צריך לשחק עם זה. אז לא נעשה את זה ככה, נעשה את זה עם קומר. אז בואו ניקח את קומר. נכון, קומר הוא כללי, הוא לא עובד רק מעל הרשע. תביאו לי איזה פאנקשן שבא לכם. אתם יודעים ש-Z בריבוע שווה ל-Y בשלישית פחות Y, ולכן Z הוא שורש, זאת אומרת, זה הפולינום המינימלי של Z, והפולינום המינימלי הזה הוא גם מעל, זאת אומרת, בקדמים שלהם, ב-Valuation Ring של P-2-2, פתאום הוא מוני כמובן, ככה זה פולינום מינימלי אצלנו, והדבר הזה אפשר להציב בו כאילו 2. נכון, הוא מוגדר בפריים דיוויזור הזה, אבל איך שאני חושב על זה, אפשר להציב בו את הקורדינטה השנייה, 2. יותר קל לחשוב, זה שקול, יותר קל לחשוב. כאילו כאן מאוד לבדוק, אפשר להציב 2. ושוב, זה ה-F2-A1, זה החווה הסופית בספרבילית, זה כל מה שקומר צריך, אז אפשר עכשיו לקחת את פי, לקחת את הפרוג'קשן שלו, זאת אומרת, נסתכל ברזידו פי, זאת אומרת, פרוג'קשן מודול ה-M הרלוונטי, או במילים אחרות, כל מה שאתם רואים X תציבו מינוס 2, כל מה שאתם רואים Y תציבו 2, זה מה שאתם אומר, איך שכתבנו את זה פה, כי הוא מזכיר לנו, ותראו, יצא אותו דבר, מרגישים כאילו זה עובר לעצמת. יצא פה את אותו פירוק, שגזבתי 2, גם קודם שעשיתי גזבתי 2, אז יש T פלוס 1, T מינוס 1, ואז משפט קומר, זה המשפט קומר הראשון, זה המשפט קומר הנוח, הוא אומר שיש שני פריים דיוויזורס מעל ה-P2, P מינוס 2, 2 שלי, ואני אקרא להם השמות Q מינוס 2, 2 מינוס 1, שזה 0 ש-T מינוס 1, או Z מינוס 1, וזה אני אקרא מינוס 2, 2 מינוס 1, ואתם יכולים לוודא שגם לא כל פרמטר, Z מינוס 1 ו-Z פחות 1, זה אותו חישוב, לא צריך לעשות. אז קיבלנו את זה. התעלמתי מהאלה שקפצו ב-E2, מהאלה שהיו קודם, נסתכל כאן עכשיו על ארבעת אלה, אז זה פוצל לגמרי, זה התפצל לגמרי. זה טוב. בואו נראה, מה לגבי זה? בואו נעשה אותו רגע, זה קצר, זה גם מתפצל, דומים עוד מה שהיו קודם. הסיבה שזה מתפצל, כמו יש פה 2, ה-Y 2, אז זה כאילו כמו הייתם פה. כאילו, קודם ה-X היה 2, עושים את הדבר הזה. אז השתיים הזה זה כאילו, זה לא תמיד בדיוק ככה, אבל זה כמו השתיים הזה, אז בגלל זה זה התפצל, והמינוס שתיים הזה זה כמו המינוס שתיים הזה, אז זה התפצל. אז אתם תצפו לראות פה עכשיו, פה קיבלתם אחד במינוס אחד, בגלל שהשתיים הזה היה אחד במינוס אחד, ב-Y, כש-X היה שתיים, הדבר החדש ה-Y היה אחד במינוס אחד, פה שה-Y היה שתיים, תשכחו מ-X, הוא לא רלוונטי, כאילו, זה מוגדר כאחד אחורה כזה, שה-Y היה שתיים, ה-X הוא אחד במינוס אחד, גם פה, בגלל שה-Y עכשיו הוא מינוס שתיים, אז ה-Z, מסתכלים פה, אז זה יכול להיות 2 ומינוס 2. זה לא יכול להיות רק כנס אחד שמשיך להתפצל? כן, רק, בדיוק, תכף, בדיוק, רק, תכף, כן, בדיוק, רק, תמיד יהיה 2 כזה, ואחד, כאילו יש אחד שיגדר עוד, בדיוק, בדיוק, שיגדר עוד דור, תכף נראה את ה-בדיוק, הוא חי עוד דור? טוב, בוא נראה את זה. אבל בכל מקרה, כדי לחשב את זה, עושים מה שעשינו מקודם. זה הפולינום מינימלי של Z, והוא מאשש את זה ש-Z הוא אינטגרלי מעל המקום הרלוונטי, חווה סופית, ספרבילית, אפשר להשתמש בקומר, לוקחים, מציבים מינוס 2, כמו יש מינוס 2, מפצלים, זה אותו דבר, בגלל זה זה אותו דבר. אז זה גם קורה, פה קורה משהו יותר מעניין, כאילו מדכא אותו. אז בואו נראה מה קורה פה. תכף מה שיקרה פה, בגלל שכתוב פה יש הרד אחד, אז באיזשהו מקום זה מה שיקרה פה. כמעט מיידית כזה. בגלל זה המגדלים שהם מוגדרים בצורה רקורסיבית כזו מאוד נוח, נותח אותם. נתחיל רמה אחת ומגדלים כזו. בואו נעשה את זה. אז בואו נסתכל על B2-1, דווקא, כן, בואו נסתכל על זה רגע, בואו נסתכל על B2-1, בואו נעשה להפעיל את קומר. אוקיי, כי זה מה ששאר. אז נכון, B2-1, אז כאילו Z הוא באמת אינטגרלי, נכון, כי אפשר להציב ל-Y בשלישית פחות Y 1, זה ה-Y פה, זאת אומרת, זה מוגדר פה,
הבעיה היא שזה מתאפס שם. אז כשמשתמשים בקומר מקבלים את הפרמטים בריבוע, בניגוד למכפלה של שני גורמים שונים ופריקים, ואז משפט קומר 2 לא אומר כלום. יש עוד משפט קומר, והייתי סקרן לבדוק מה הוא אומר, אבל התנאים שלו לא מתקיימים. המשפט קומר הבא אומר, אפשר להפעיל, ואם משהו מתקיים, ואז זה אומר שיהיו 2, שזה באמת המצב, אגב, זה נכון, אבל אי אפשר להפעיל את המשפט, כי הוא דורש ש-Zero Integral Basis, זאת אומרת את זה, שאם כל מי שפה נגיד זה, ועוד Z כפול זה, זה כל מה שיש פה, אפשר לקבל כל הבעל אינטגרלי, אבל איך אתם בודקים את זה, אז יש לנו איזשהו תנאי שצריך לבדוק, הוא קצת אבסטרקטי, או קשה לבדוק אותו. אבל יש לנו איזה משפט שאמר שזה קוראים ורק אם, לא קריטי עכשיו, אני לא אעשה את זה. אבל יועצה שאתה נגזרת בזה יהיה אפס, אבל היא לא אפס. אז זה לא נכון, ואז המשפט לא תקף. אבל לא משנה, לא הראיתי לכם את המשפט הזה, אז אני לא צריך אותו. אבל בכל מקרה, גם קומר 3 לא פועל, אבל בסדר, מתדרדרים למה שעשינו קודם, עם ה-Fundamental Equality Trick, אותו דבר יקרה. אין לי כוח מה לעשות את זה, אותו סיפור. אומרים, בוא נגיד שיש Q מעל פי 2-1, מציבים, אומרים שזה זוגי, זה אי-זוגי, זה שאי שואל 2, זה אומר את זה שזה. אז זה אותו סיפור, חבל לעשות את זה. פה הראיתי גם, כן, זה טיפה יותר קשה, אבל לא נורא. ובי 2 מינוס 1, אותו דבר. זה אותו סיפור. אז קיבלנו מבנה כזה, זה מה שקורה כאן. ואם רוצים לחבר את זה, ולעשות את האבסטרקציה, אז מה שקורה זה בעצם ככה. ככה כדאי להסתכל על זה. כאילו, יש את פי אינסוף, אני חושב שיש שם פונקט, פי אינסוף, 0, 1, מינוס 1, 2, מינוס 2, ואז שמנו לב שכאילו אינסוף ממשיך להיות, כאילו אינסוף, השם, וזה ממשיך ככה, 0 ממשיך להיות 0, במובן של, במובן שנחזור אחורה, נכון, אז כשזה 0, אז ה-y, כש-x הוא 0, ה-y 0, כש-y 0, זה 0, ובאופן כללי זה קורה. זאת אומרת, זה משהו שאתם רואים בעין, וזה לא הוכחה, אבל לא משנה. מינוס 1 הופך ל-0, 0 זה רע, 0 כזה, נמשיך את 0, מינוס 1 הופך ל-0, ואז 0 לנצח כזה, 1 הופך לנצח, 2 הוא יש לו עוד קצת, טיפונת, 2 הופך ל-1, מינוס 1, בתור הבא הוא גובה, הוא כן מתפצל פה, בתור הבא הוא גובה, וגובה הכוונה היא של 2, מינוס 2 הוא היחיד שבאמת נותן עבודה, כי הוא עושה 2 ומינוס 2, ומינוס 2 ממשיך ככה, שאתה כמו 2 ושני 2, אבל השתיים, עוד שני תורות יגדל. אם נמשיך עוד רמה אחת, ובאמת מעל האחד עם ילד... רגע, יש עוד רמה אחת, אתה רוצה לחיטה לזה? כן. ואז בואי יחסים, אתה אומר? ומעל השתיים עם התפסות. כן. אז זה אומר שכזה, השלישי מעל ה-FSE, יש לו כאילו במפיקציות שונות בשני פלייסס שיושבים על אותו דבר, אז הוא לא גלוע. נכון? נכון, בדיוק. מצוין. אז זה מוכיח, צריך עוד אחד בשיטה שלו, אתה אומר? צריך עוד אחד, כן. כרגע ה-E וה-FM הם כולם אחד. הבנתי, אתה רוצה, רגע, אבל מה אם... אוקיי, כאילו מה שקדם רוצה זה להראות שההרחבה איזושהי לא גלועה, וזה שמראה שה-E וה-FM לא אותו דבר במקום מסוים. אז אתה אומר, כרגע פה כולם אותו דבר? נכון, אז עוד אחד זה רגע, נכון. כי עוד אחד נגיד זה ככה, וזה יתפצל, נגיד, ואז פה ה-E שווה, מפה לפה ה-E הוא 2, מפה לפה... היו אחד, ואז לא תהיה גלוע. נכון, כן, עוד רמה אחת זה כבר לא גלוע, יכול להיות שכבר עכשיו, לא יודע, ועוד אחד זה בטוח. כאילו, כאילו, בגלל הטיעון הזה אני יכול להגיד שכן, כי המגדלים שלהם זה מאוד לא רגולרי, אז תמיד יהיה לך מסלול אחד שכזה, כן, בדיוק, אז האחרות הן לא באמת אחרות גלוע, אבל מפרקים אותם. מצוין. והיא גם יכולת שזאת לא אחר גדולה, אני פשוט לא יודע, נכון? נתנו לזה את זה. אוקיי. אז לפני שתמשיך לעוד רמה, כי אני חושב שזה ברור איך זה מתנהג כבר, בואו נסתכל על הגנוס של F2, שעכשיו עשינו. למה? גם אימון וגם זה יהיה לנו טוב לראות שהמגדל הזה לא טוב. תכף נגדיר מה זה מגדל, אני חושב אינטואיטיבית זה ברור. עוד פונקציה. אוקיי. אז בנוסחת הגנוס של הורוביץ, נכון, בנוסחת הגנוס של הורוביץ אומרת את זה, כמו כללי, הגנוס החדש, הגנוס הישן מתנהגים ככה, ואנחנו יודעים ש-G1 הוא 1, אנחנו חישבנו קודם, אז הדבר הזה מתאפס פשוט, ואז אני רואה שהגנוס של המגדל של F2, מעביר אגף חלק ב-2, זה 1 ועוד חצי דרגת הנפרד. אז אני צריך לחשב את הדרגת הנפרד. ופה אתם תזכרו שאנחנו לא אוהבים רמיפיקציה, כי אני לא רוצה שהגנוס יגדל.
תכף תראו למה, לא רוצים, לא רוצים. באופן כללי, אתם יודעים בקודים שמפסידים ג'י חלקי N, אז לא רוצים להפסיד את ג'י. אבל תכף נראה את זה יותר בפרטים. עכשיו, מה זה הדיפרנט? אז הדיפרנט של F2 על F1, ההגדרה הפורמלית, עוברים על כל הפלייסים כאילו למטה, ב-F1, לא ב-F1, F1, ואז על כל אחד מעל, כל פריים דיוויזור מעל פריים דיוויזור הזה, לוקחים את הדיפרנט אקספוננט, שזה משהו די אבסטרקטי, שאנחנו לא יודעים לחשב באופן כללי, בסדר? כפול Q, זה הדיפרנט, והדרגה של הדיפרנט זה פשוט להחליף פה את Q בדרגה של אותו. עכשיו, מה שנחמד אצלנו זה שהמגדל הוא טיין, כי ה-U הוא 1 או 2, והקווי קסטיק את 5, אז 5 הפעם הוא מחליף את 2, אז במשפט דדיקן נהנה בדיוק מה זה D, D זה פשוט E פחות 1, תמיד. אז רק על רמיפיקציה עושים בכלל בעיות, זה תמיד נכון, אבל כשהם עושים בעיות זה בדיוק על רמיפיקציה פחות 1, שזה 1, כי הרמיפיקציה היא 2 כשיש בעיה. לא 1 או 2, שזה 1 הכל בסדר, שזה 2 זה יוצא 1. אז במקרה שלנו בעצם, אם תחשבו את זה רגע, הדרגה של הדיפרנט, זה בדיוק כמה prime divisors ב-F1 רמיפייז. כי לכל אחד שהוא רמיפיי, אז אני אקבל, זה יהיה 2 פחות 1, אז זה 1, וזה כפול הדרגה שלו, וכמו שאתם ראיתם, היחידים, המקומות היחידים שהם רמיפיי זה רשיונל פריים דיוויזורס. אז בזה נשמע, בצור, לא הוכחנו את זה, אבל זה נשמע, אז זה כתוב פה 2 פחות 1 כפול 1. ומעל, ואם זה קורה, זה כאילו דברים שחיים ב-F2. אז כל פריים דיוויזור ב-F1 שהוא רמיפיי, אז יש לו רק פלייס אחד מעליו, פריים דיוויזור אחד מעליו, יש לו 2, אז כל פריים דיוויזור פה, שהוא רמיפייד, הסכום הזה הוא אחד, כי יש פה מחובר אחד שתורם אחד. כי בדרך כלל לא יודע בדיוק, האם יכולים להיות איזשהו מחלק של ה-N, אבל בעצם לא יש שם 2. אז שוב, אז יש פה כמה דברים שעזרו לנו לחישוב. זה טיים, אז זה תמיד פחות 1, אז אכפת לי רק מהרמיפייד פלייסס, פריים דיוויזור. הרמיפייד פריים דיוויזור זה רק רשיונל, ראינו את זה בבנייה, זה לא נובע ממשהו פה, ראינו את זה בבנייה. במגדל הספציפי שלנו, אז זה אומר שאפשר, הדרגה של הדיפרנט זה זה, כפול הדרגה של Q, אפשר לשכוח מהדרגה של Q, זה אחד. ואז על כל prime divisor למטה, ב-F1, יש בדיוק prime divisor אחד שהוא רמיפייד, כי אם אתה רמיפייד אין מישהו אחר, כל מי של 2 אין יותר מקום למישהו אחר, והוא תורם אחד. אז בעצם הדרגה של הדיפרנט זה כמה prime divisor למטה, רמיפייד. אז אם אני עובר לציור, נחזור אחורה לציור, זאת אומרת, זה F1 וזה F2. אז אכפת לי, אני אספר כאילו את אלה, 1, 2, 3, 4, 5, 6. יש 6 פלייסס שהם רמיפייד. אחרי זה יהיה 8, כל מה זה גדל ב-2. אבל שהם רמיפייד. רגע? נראה לי... בסדר, יופי, אני כבר עשיתי חשוב. ולכן הגנוס אמרנו, זה 1 ועוד חצי דרגת הדיפרנט, שזה 4. גנוס זה 4. יופי, אז לסיכום F2 מעל F5, כאילו זה function field עם S עם 10 rational prime divisors, גנוס 4. כאילו, הוספנו עוד, כן, לא כזה מרשים, קודם היה 8 rational prime divisors וגנוס 1. הוספנו 2 והוספנו פה 3, אם אתם רוצים, הכפלנו את זה ב... 8, והכפלנו את זה ב-4. הכפל חשוב יותר מהכמה. אז זה רע מאוד, אגב, זה כאילו מודע נוראי. אבל בכל מקרה בואו נמשיך איתו רגע, ואם אתם זוכרים פעם שעברה אמרתי לכם שיש בעיה שלא צריך לפתור, אז אני אגיד לכם מה אני יודע, אבל לא צריך לפתור אותה. אם הייתי משקיע, אני יודע איך לפתור את זה, אז המון המון חישוב, אז אין לי כוח לעשות את זה. אז בואו נראה. בואו נחשב כמו מקודם, רימן רוך ספייסס. אלא פי אינסוף, ותראו למה קצת יותר קשה. אז כדי לעשות את זה, בואו נכין קצת, כן, את הפלטת פונקציות שלנו. X, Y ו-Z הם אחלה, כי יש להם פולס רק באינסוף. כי פול נמצא רק מעל פול, אז לזה חישבנו, אגב, אם אתם זוכרים, זה עשה פה מינוס 9, הרדיאציה הזו, יש פה 9, ל-X ו-Y פשוט מכפילים ב-2 כל פעם, כאילו, כי היה פעמיים, כאילו, סליחה, ל-X היה פעמיים להכפיל ב-E, הוא התחיל ב-1, ו-Y התחיל ממינוס 3, והכפלנו פעם אחת ב-2. אז יש לנו 4, 6 ו-9 לצרכנו, אז למשל אני יכול לתת לכם מישהו בקלות, X, שהוא ב-L4 אינסוף. יש לו 4 פולס אינסוף, ולא בשום מקום אחר. וכמובן ב-0 תמיד אנחנו עושים את הפונקציה 1, פה לא הצלחתי לשים, זה לא אשמתי, זה כנראה לא אשמתי, אני לא יודע את זה, זה לא טוב. ב-5 לא הצלחתי להנדס מישהו, כן? אבל ב-6 אפשר לשים את Y,
בשבע לא הצלחתי להנדס מישהו, אבל זה לא אשמתי. דרך חלקי X לא עובד? מי? דרך חלקי X לא עובד? אני לא יודע איפה, תמיד, יכול להיות שיש פה צבעות מקומות. לא, אבל הפסים של X הם תמיד באפס, ואנחנו יודעים שזה באפס שם. זה דרך חלקי X, צריך לראות, לא יודע, תכף נראה. יש גם את הכפילות, לא רק את ה... וכאילו ל-X נותן להגדיל. אבל שוב, אם ה-X שווה 1, יכול להיות שזה יסתדר. אז אני לא יודע. פחות כי תכף נראה, אבל אני אומר לך מה הצלחתי שנייה, אז הצלחתי למצוא פה מישהו, פה מישהו. בקווים האדומים זה לא שאין, זה... תכף נראה שאחד מהם נרתע, יש מקום שלא יצטרך. אבל נגיד X בריבוע ב-8, נכון? Z ב-9 כמובן, XY ב-10, ב-11 אמור להיות מישהו. עכשיו, אוקיי, בוא נראה, כתבתי את זה, פה אגב, ממד זה אולי לא נכון, זה ממד של גיל, זה מה שאני צריך, יש עוד ממד אחד. לא ממד, זה חסם תחתום, אני ממד תחפש. עכשיו אני אגיד לכם מה, משפט רימן רוך אומר, נכון, מי שני G פחות 1, G זה 4. אז מי 7, דרגה פחות ממד, שווה G פחות 1, שזה 3. אז זה אומר שמי פה והלאה, ההפרש בין המספר הזה למספר הזה אמור להיות 3, והוא לא. אז זה אומר שתתפסתי מישהו, אני לא הצלחתי. אני אפילו כזה זה שאני לא מצליח לעשות פתיחת, כן? לא שאני פה אני מצליח את זה, אפילו כי חסר לי מישהו לשחק. אז זה לא יכול להיות מישהו באחד, כי אם יש מישהו באחד, הריבוע שלו הוא ב-2 וב-3, אז זה יהיה יותר מדי. תיאורטית זה יכול להיות מישהו ב-2, כי אין לי בעיה שהריבוע שלו יהיה ב-4, אבל אני לא חושב שהוא ב-2. בדיוק, אז זה קליפורד נגיד, אני חושב קליפורד מסע לי את 2 ולא את 3. זה מה שאתה אומר, כל פעם, זה משהו שרצה עצמי שרובה יצאנו חצי ושאנחנו עושים את החצי השני. אז גם זה לא עזר לי, אני... אבל אם כל פעמיים אני מתקדל לעשות את זה בשביל שתיים. לא, כל פעם, אני לא יודע, יש ועוד אחד שם. יש שם, כן, או שזה משהו אחר שאתה מדבר, אבל הקליפורד זה מעד ולפחות חצי דרגה ועוד אחד. ועוד אחד הרס לי שם. אבל יכול להיות שזה משהו אחר. האמת שאולי אפילו אתה, אני חושב שאולי אתה מתייחס לאיך שמוכרים את קליפורד, ואולי שם לא עושים את הוורד אחד, איך שאתה אמרת, ואז יכול להיות שזה מסתדר. קליפורד עורר את זה יפה, אבל עושים את זה. אז אני לא יודע, אני באמת לא יודע. אני אגיד לכם, אני חושב שאני יודע ש... רגע. לא רציתי להגיד, אני חושב שפסלתי מישהו. טוב, אני לא זוכר, סליחה. אבל יש פה מישהו שחסר, ואז אתם שואלים את עצמכם כמה אקספליסיט כל הקטע של גופקוד. כי גופקוד אומר, יכול להיות, תבין לי, הכל מאוד מתוקם, אבל גם צריך איזה פונקציות מעריכים. כבר בהצעה הראשונה מישהו שאל אותי את זה. שאלתי מה ג'י, ואז אמרתי גם שלא רק ג'י חשוב, צריך גם מי מעריכים. ואת מי מעריכים צריך לבנות רימן רוך ספייס. וכדי לבנות רימן רוך ספייס, אז צריך קצת לעבוד. אז אפשר, יש לנו דברים פוליטיים לעשות את זה. אבל הם לא, זה לא אוקיי. זה לא באמת אנושי. ואפשר להתחכם קצת, אבל זה קשה. ובואו נראה לכם מה ניסיתי פחות או יותר, כי זה נראה לי יעזור לכם להבין קצת מה קורה. אבל בכל מקרה חסר לנו מישהו? אז בואו נראה מה כן. אני אגיד לכם מה כן עשיתי רגע. ניסיתי לעשות מה שפחות יותר קדם התחיל לעשות, זה לנסות להבין את XY ו-Z יותר טוב, למרות ששוב, יכול להיות שדווקא XY ו-Z זה לא הדרך הנכונה לייצר אותו. כאילו יכול להיות שצריך דווקא להזיז את x, x פחות 1, תחלק את זה ב-y וכו'. אבל אני הסתכלתי על x ו-z ואמרתי, אוקיי, בוא נמצא את הפרינציפל, כאילו בלי למצוא את הפרינציפל דיווידור של z, נראה לי כבר אין טעם להתקדם. בכלל אני משתמש ב-z עכשיו. לא יודע, בחיה, אבל אני לא מצליח עם x ו-y. ו-x ו-y אני מבין לגמרי. אז כשמחפשים את הפרינציפל דיווידור של z, קורה משהו נחמד. אז בואו נחשב את הפרינציפל דיווידור של z. זה ציור של מה שהיה מקודם, לא יודע, אני שמתי דוגמא, אני בסדר. כן, בשביל להזכיר את אלה. אז הפרינציפל דיוויידור של X אני יודע, Y אני יודע, וזה, מה זה? אז אותו סיפור כמו מקודם. אני מחפש איפה יש לו פולס וזירו, אז אני אומר, המקום היחיד Q שיש לו פולס וזירו, זה אם ורק אם לזי בריגוע יש פולס וזירו, ואני עושה את זה בכוונה, כי אני רוצה כאילו להתעלם למטה, אז זה אם ורק אם לפי גדולה מתחת ל-Q, ל-Y בשלישית פחות Y יש פולס וזירו, אז הפוינט וזירו של זה מה שמשנה, נכון? למטה, ומעליהם יהיה פתוח, פוינט וזירו של זה.
אז בואו נראה. אז עכשיו אני נסה מן איפה לשפוט וזירו את הדבר הזה, ויש שני מקרים, צריך לחשוב, אולי אפשר לעשות את זה בדרך אחת, אבל יש שתי מקרים שכדאי לחשוב עליהם. במקרה הראשון, שדווקא יותר קל כזה, של y יש פול בזירו. טוב, בפי הזאת. במקרה הזה, אני יודע שזה 0, 1, 0, 1, 0. כאילו גרסאות הפי גדולות שלהם, 0, 0. אז כשזה קורה, אז זה נחמד, כי אם אני יודע, אם נסתכל עכשיו על פי גדולה, ואתה נסתכל על ה-Q בכלל, ופי מתחת, אז אם נסתכל על ה-Q שה-פי מתחת של y יש פה ל-0, אז אני יודע שהווליואציה של זה, זאת אומרת, אני יודע שהווליואציה של y בשלישית שונה מהווליואציה של y, נכון? כי הווליואציה של y בשלישית זה 3, לא הווליואציה של y, אז זה שונה, כי זה לא 0, ולכן הווליואציה של... לכן הווליאציה של זה היא לא אפס, כן, זאת אומרת מקרה אחד שבו זה לא אפס, זה שהווליאציה של y היא לא אפס, ולכן הווליאציה של זה וזה הן שונות, ולכן כל הדבר הזה שונה מאפס, ולכן לזה ולזה יש אפסים לשורשים, מעל איפה של y יש אפסים לשורשים. זאת אומרת, זה שזה לא אפס לא אומר שזה לא אפס, כן, זה מקרה אחד, אני רוצה שזה יהיה לא אפס, והפרעתי למקרים, מקרה קל יותר זה שזה לא אפס. גורר שזה אפס, אבל זה לא המקרה. אז כן, אז בגלל שאני יודע את ה... בגלל שאני יודע איך y נראה, אז ככה נראה y, זה 2, זה הכל מוכפל ב-2, מה שהיה קודם בגלל e שם, שמופיע, 1, 1, 2, 3. אז אני יודע של-z, אם תעשו את החישוב גם, יצא שמעל ה... שכאילו פה יש לו 0, והוא עובד להיות 1, וגם פה וגם פה, ופה יש לו, ב-Q אין סוף יש לו פול מסדר 9. זה חישוב כזה שם. יש לו פול מסדר 9, ועכשיו כמובן שיש עוד דברים שאולי לא עשינו. כאילו בטוח יש עוד דברים שלא עשינו, אבל בטוח יש עוד דברים? כן, הסכום לא היה. יש פה מינוס 9, יוצא מינוס 16. הדרגות של כולם זה 1. אז חסרים לי 6 מושקל בסך הכל. אז בכל מקרה יש עוד דברים, ואני רוצה למצוא אותם. כאילו יש עוד אפסים וכתבים ל-Z שהם לא אפסים וכתבים של Y, שהם לא מעל אפסים וכתבים של Y. אבל לפני שנעשה את זה אמרתי שבאגרשנס, המינוס 9 הזה, אני יכול להראות את החישוב, כי זה סתם חישוב, אבל במקום זה דווקא יותר נחמד להבין אותו דרך משהו אחר שעשינו. אז למה מינוס 9? למה זה הגיוני לראות מינוס 9? אז אם אתם זוכרים, פה כתבתי רק כמו שאני אומר, אם אתם זוכרים בדרגת פונד, זה גם הדרגת 0, זה שמחלק ראשי, זה בדיוק הפאנקשן פיל, בעלת הרחבה של הפאנקשן פיל, מעל F5 שמצרפים את Z. F5, לא F5X, זה F2, עד למה. F5 שמצרפים את Z, כאילו K, היה E ו-K, אז זה K-Z. נכון, אז זה דרגת הכתבים. ומה זה F2 מעל F5Z? בוא נראה למה זה יוצא 9. אולי היה עוד כתבים, אבל אין עוד כתבים, וזה מסביר למה 9 לא באופן טבעי. אז F2 מעל F5Z, בואו נפרק את זה עליהם. כאילו F2 זה FXYZ, אז בואו נפרק את XYZ מעל Z ל-XYZ מעל YZ ל-YZ מעל Z, ואז אתם רואים, זה הרחבה מעלה 3, כי נכון, Z בריבוע שווה Y בשלישית פחות Y, כאילו אנחנו חושבים היסטורית, כאילו Z בא אחרי Y, אז לא, אין, בסדר, אז בעצם פה יסתדר, ואוספתם את Y, וזה פה אינו מסתבר אי פריק ממעלה 3, מעל F5Z. אז הרחבה הזו היא מעלה 3, ומאותה סיבה הרחבה הזו היא מעלה 3. אז הרחבה היא מעלה 9, וזה גם מבטיח שאין עוד כלום חוץ מהמינוס 9. אבל זה גם מסדר את ה-9, למה יש 9 קצת? זה מעלה 3 של ה... זה? מינוס Z. זה לא יפריק. כאילו, אם אז זה... אוקיי. סתם הכיף זה היה. עכשיו בוא נמצא באמת את הפריים דיוויזר הזה האחרים, נכון? אז אמרנו שזה יהיה 2, אז יש את כל ה-prime divisors מעל איפה ש-y מתאפס ויש לו פונד, אבל יש פונד. אז בואו נראה, המקרה השני זה ש-vp של y שווה לאפס. כי למד האמת, אני הייתי זה 10 דקות ואני לא מבין איפה, לא מבין למה, 1 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 2 שווה לאפס. כי בראש שלי היה הטעיה לא ברורה ללמה, כאילו, הנחתי שאם z שווה אפס, אז y, אם ל-z יש פונד או 0, אז ל-y יש פונד, אז לא, נכון. אז לא יודע, אני קשור לדוגמה הזאת. אז מה הקייס השני? ועשר דקות זה שקר, אז המקרה השני זה שאולי y הוא לא אשם, פשוט y בשלישית פחות y שיש להם פה, שבגללם ההפרש ביניהם.
אז אם VP של Y שווה לאפס, ועכשיו אני שואל, אוקיי, נגיד בזה קורה, ו-Q ויש Q מעל P, התחלנו מ-Q, של... אז יש אפס או פה, אז בואו נראה מה קורה פה, אז אני יודע ש-VP של Y בשלישית פחות Y, במקרה הזה, זאת אומרת, תמיד זה נכון, ועכשיו במקרה הזה זה הולך, נכון? אז יופי, אז ל-Z יש אפס אופול, איפה של Y בריבוע פחות 1 יש אפס אופול. ב-Y בריבוע פחות 1 יש לו אפס אופול איפה ש-X בשלישית פחות X פחות 1. יש לו אפס אופול עוד יותר למטה. ב-X בשלישית פחות X פחות 1, בגלל זה עשית את הפירוק הזה, בדיעבד כזה, מפרקים אותו ככה, נכון? וזה גורם לפריק הזה, כאילו, prime divisor. אז כאילו מה שקורה זה של-Z, דרך Y, אנחנו יודעים, אבל ל-Z, יש אפסים בכתבים ב-Prime Divisors מעל פי 2 זה מגניב, כי ל-Y לא היה אפסים בסדר, אבל עדיין רציונלי ומשהו שהוא בכלל לא רציונלי וצץ לו שורש, צץ לו אפס לא רציונלי אוקיי, ואז אפשר להראות שזה גם כאילו, פי 2 מוקם אז אפשר להראות שמעל פי 2, אתם זוכרים, פי 2 מתפצל בשני דברים וכל אחד מהם היה כזה ככה, וכל אחד מהם הוא simple zero של z. אפשר לחשב שנייה, באמת ל-z יש 0 בפריים דיוויזור מעל פי 2 וזה simple zero, בואו נראה את זה, זה יותר מעניין. פעם ראשונה שנתקלים כאילו בפריים דיוויזור אי רציונלי. אז בואו נראה, אז בואו נסמן ב-p פריים את זה, ואני רוצה להבין מה קורה ל-z, אבל נעבור קודם כל דרך y, בואו נראה מי הפריים דיוויזור שמעלה. ‫מצאנו מי הכי למטה, ‫עכשיו נצאים לו את החסרה. ‫-בדיוק, בדיוק, מצוין, אז כאילו... ‫מצוין, אז באמת אולי אני אעשה קצת סדר. ‫אז אני רוצה להבין איפה ל-Z יש אפסים, ‫אז אני בא למעלה, ‫ואני קודם מחפש את החשודים, ‫אני עוזב כמה אפסים, ‫רק איפה האפסים והכתבים. ‫ואז אני חייב לעבור דרך Y, ‫אז אני אומר, אוקיי, ‫אם ל-Y יש אפסים או הכתבים, ‫ל-Z יש אפסים וכתבים. ‫באותם מקומות. ‫בדיוק, באותם מקומות, ‫וחישבנו כמה יצא, ‫יצא 1-1-1-9, ‫אבל יכול להיות של-Y אין אפסים, ‫ול-Z יש כתבים ואפסים. וביררנו ועברנו דרך עד ל-X וגילינו שזה אומר שהפריים דיוויזור שלא ציירנו אותם כאילו לפחות את הלא רציונלי לא ציירנו כי לא היה אכפת לנו ממנו מעליו, ועל הפריים דיוויזור שעכשיו אני רוצה לנתח מעל זה יש ל-Z אפסים אני יודע שאין לו כתבים בגלל, תקשור על השפעים יש לו אפסים ואני רוצה להבין אוקיי, עכשיו לא אוקיי, אני עכשיו אפתח את זה כי לא פיתחתי את זה, אני חייב לפתח את זה וקודם כל ל-Y ואז ל-Z, אני לא יודע ואני עושה את זה עם קומר. מה שמקדים פה זה פשוט שזה... אוקיי, בוא נראה. אז אני לוקח את זה ועכשיו יש לי שאלה פשוטה, מי נמצא מעל... נכון, זה פריים דיוויזור, פשוט לא רציונלי, הוא מדרגה 2. זה פריים דיוויזור ב-F5X, מי הפריים דיוויזור זה ב-F1 מעל הפריים דיוויזור? יכול להיות או 1 או 2. לא מפנים אותו, זה שהוא לא רציונלי עדיין, נכון, יש לו 1 או 2 מעליו, כל הדברים נכונים. אז בוא נראה, אז אני רוצה להבין את זה, כאילו, אני רוצה להבין מה קורה ל-Y מעל זה, אז אני לא... אני רוצה להפעיל את קומר, אז אני אומר, y בריבוע פחות 1 שווה לזה, שווה לזה ולכן, נכון זה תמיד נכון, ולכן זה, הפולינום הזה זה דרך אחרת לכתוב את הפולינום הרגיל, המינימלי של y נכון, פשוט בכוונה, קודם לכתוב x בשלישית פחות x כתבתי את זה בצורה כזו שזה יופיע כל דבר הזה פשוט x בשלישית פחות x אבל כשכותבים את זה ככה, רואים ש-y הוא אינטגרלי מעל ביחס לפריים דיוויזר פי פריים הזה כי נכון, יש פה, זה הפולינום המינימלי שלו, לא משנה אז יש פה אחד כפול, והדבר הזה אפשר להציב פה, בכל הדבר הזה אפשר להציב כאילו את זה כאילו אפשר, לא, אפשר להציב בו את זה זאת אומרת, כמו שבכל אפשר להציב 5, לא היה נגיד 1 חלקי x פחות 5 כאילו זה 5 זה שורש על הפולינום x פחות 5 כן, מה שאני רוצה להגיד פה, אבליואציה לפי זה, לפי הפלייס הזה, של זה היא לא שלילית. אפשר להציב... שורש של העברית. אפשר להציב את זה בזה. נכון, אז יש לנו פה פולינום שהמקדמים שלו הם ב-O P prime, ולכן Y הוא ב-O prime P prime. Y הוא אינטגרלי עם ה-O P prime P prime, זה פשוט קיצור לזה. נכון, כי כל אחד מהמקדמים מוגדר ב-prime divisor. כי הווליואציה היא לא שלילית. כשזה מספרים פשוט מציבים וזה נעלם, אני לא חושב על זה. כשזה לא מספרים, אז צריכים לקחת את המודול הנכון. וכשמציבים אגב,
כאילו... אפשר פשוט לדמיין שיש אלפא שהוא שורש של הפולינום הזה, ואפשר להציב אותו וזה לא יהיה עצור. כן, בסדר. עכשיו שמציבים, שלוקחים מודול זה, אז יש רק את המינוס אחד, נכון? אגב, זה גם קצת פונקסי. יכול להיות פה, בעיקרון שמחלקים פה, יכול להיות פה גם מהלך אחת. אז יצא לנו מינוס אחד, ואז הפי בר, כאילו, לא יודעת איך קורא את זה, כל כך הרבה, פי שתיים, פי חמש, פי בר, זה שם המקומי שלו, אז זה טי בריבוע פחות אחד, במשפט קומר אומר, יופי, הוא מתפצל לשני גורמים, אחד שמתאים לזה ש-y הוא אחד או y הוא מינוס אחד, וה-x הוא עדיין כאילו, זה לא ש-x שווה שתיים, זה לא ש-x פחות שתיים שווה זה אפס, אבל שזה, זה כאילו שווה אפס. אז כאילו, למקומות האלה אני אקרא, במקום אפס אחד, אני אקרא להם זה אחד, קודם אני צריך לקרוא לזה x פחות משהו, y. אז זה אחד וזה מינוס אחד. בכל מקרה אני מתפצל. ועכשיו בגלל שיש אחד ומינוס אחד, תכלס אותו שיקול מינוס קודם, אחד ומינוס אחד, אני יודע כמה להגיד. כש-y הוא אחד ומינוס אחד, אז הזיר הוא אפס. ואז מה שקיבלנו, אז הנה הפריים דיוויזר החדש שלא חקרנו אותו מקודם, יש שני פריים דיוויזר מעליו, וכל אחד מהם רמיפייז. ועושים את החישוב ויוצא שזה כל אחד מהם הוא אפס פשוט של זה. זה לזה, וגם נכון מעל השתיים אמרתי שיש שתיים. זה לזה. עכשיו אם תחברו את המספרים כמה יוצא? בסדר, נכון? נכון, אבל למה זה בסדר? בגלל הדרגות, בדיוק. הדרגה של הפיים דיוויזר הזה היא שתיים, ופה הלך תמיד הוא אחד. אז הדרגה של זה היא שתיים וזה שתיים, אז האחד הזה והאחד הזה, כשרוצים לראות שהסכום ה... שהדיוויזר יש דרגה אפס, צריך להתייחס לסכום הדרגות, אז זה שתיים וזה שתיים. אז זה מסתדר, אז לא חסר. גם עוד שלוש דקות. אבל הנה Z, הנה Y והנה X, זה הפריים דיוויזר שלהם, ועכשיו שרואים את זה אפשר לעשות קצת יותר, עכשיו שרואים את זה. אפשר לעשות יותר למצוא בסיס תרים על אורספס, ולא יצא. כי קודם כל זה מעטפה, אפשר לחלק מזה ככה. אבל כאילו מצאנו שזה אפס, אבל אולי יש עוד שני בסיסים ועושים את זה? מצאנו שסך? כאילו אמרנו בוא נראה, יש לנו אחד אחד מ-9, בוא נראה איך זה מתאפס, ואז אמרנו אוקיי זה מתאפס, אבל אנחנו בטוחים שאין עוד? כן, זה כל מה שיש, אני לא יודע ככה רק, אוקיי, מצוין. אם אתה לוקח רק כפל וחלוקה, נגיד x חלקי y, z, אז אתה יודע בדיוק מה קורה. אם אני לוקח x חלקי y ועוד z, אתה כבר לא יודע מה קורה. y ועוד z, אני לא יודע, כי נכון, הרדיולציות זה גדול שווה מהמינימום, אבל יכול להיות שזה יותר גדול. אז אני, אז כאילו, אז קיוויתי שאני אעשה את זה, כאילו, עשיתי את זה, וקיוויתי שאחרי שאני אעשה את זה, אני אראה שאני יכול לקחת רק כפל וחילוק, בדיוק רק מונום, כאילו, אבל רציונלי. נגיד x חלקי y בריבוע z, ולקוות שזה יסתדר. אבל אי אפשר לחלק ב-z בגלל שני אלה, אז זה רק בכפל, ואז בצע. כי אז יהיה לו פונס שרואה x ו-y לא יכולים לחסות. אז כנראה שהרב בסיס שחסר הוא מערב כאילו x ועוד משהו, x ועוד y חלקי z. x ועוד y לא נובע איתו. אני יודע ש-x ועוד y, אני יודע ש... אני יודע שהוולואציה לפחות המינימום, אבל אני לא יודע יותר מזה. קיצר, כן, אבל זה ה... לסיפור הזה. שוב, זה היה קצת סייד. כן, נחשב קצת את הפרינציפ אדוויזור וזה. ועכשיו נעשה עוד קומות, לא נעשה כלום, פשוט נגיד מה קורה, כי זה ברור כבר. דרך אגב, הם לא עושים את זה, כן, לא מדע דרך שאין, אבל יש פה מכונת מצבים. יכול להיות, ממש כמו אין סוף עובר לאין סוף, אפס עובר לאפס, זה ככה מתנהג. ומינוס שתיים זה היחיד שלא חשבתם בהתחלה, כל מיני שתיים זה מינוס שתיים, שזה כאילו נכון, שלוש, הוא היחיד שנותן עוד רעשן על פלייס. שתיים נותן עוד טיפונת עבודה, אבל הכל בסוף הולך לבורות האלה. אז זה מתנהג ככה, אם אתם עושים חישוב, הנה ציור של עוד קומה, וזה מה שתיארתם מקודם, אז צהוב זה טוב, כחול זה באמצע, ואדום זה רע, ובלי צבע זה ממש. נכון, זה כאילו מתפצל, אבל כן, נגיד מינוס שתיים, הוא ממשיך לצהוב לנצח. שתיים, הוא עובר לשתיים שקצת טוב, הוא לא ממש. ככה זה נראה. ואם אתם עושים את החישוב, אתם רואים שמספר הרע של הפלסס, כאילו ממש רואים את זה גם, מספר הרע של הפלסס גדל בשתיים כל פעם. תמיד יהיה לכם, תמיד יהיה לכם, אחד מינוס אחד, שתיים מינוס שתיים, כאילו, כזה יוניק בכל קומה, ורק השתיים ייתן עוד שתיים. כאילו השתיים והמינוס שתיים, סליחה, ייתנו את שתיים, כל השאר ייתנו אותו דבר. אז
כאילו 2 יחלפו ב-4, אז זה יגדל ב-2, מתחיל ב-6, נכון? כי 5 ועוד אינסוף, 5 ועוד 1, אז מספר הרע של הפלסט זה 6 ועוד 2. אגב, כל מה שאני אומר פה הוא ממש בערבון מוגבל, מה עם הגנוס? הגנוס נותן מעצבן, אבל בואו נעשה אותו, כי אני רוצה שתראו מה רע קורה. אז מנוסחת הגנוס של הורוביץ, נכון, היה פה 2 כפול וכולי, אבל העברתי, אגב, חילקתי. אז הגנוס החדש, זה פעמיים הגנוס הישן, פחות אחד, זה, נגיד שאני רואה את זה כואב לי, פעמיים הגנוס הישן, כן, זה כדי אקספוננציאל. זה כבר רע ומוד, כי המספר רע של הפליס זה סוגל אקספוננציאל, זה לא יודע. אבל להוסיף חדר בשב, עוד חצי דרגת הדיפרנט. ומה זה דרגת הדיפרנט? נכון, הדיפרנט, כאילו, זה הגנוס של I, זה דיפרנט מ-FI למטה, מ-FI פחות אחד, למחת איתך. אז הדיפרנט אמרנו, זה כאילו כל ה-divisors למטה, מקומה היא פחות אחד, ואז הכל ה-divisors, prime divisors מעליהם, נכון, דיפרנט כחול הזה, ודרגת הדיפרנט, שמים פה דרגה, אבל שימו לב שמשהו נשמר פה, שתמיד איכשהו הרליף הפלסס הם רשנל, ולכן באמת, והכל טיים, אז הדיוט תמיד היא פחות אחד, ובעצם יוצא כמו מקודם, שכל מה שאכפת לי זה שדרגת הדיפרנט, זה כמה prime divisors, בלמטה, ואי פחות אחד, ראי מפעל. כמו שהיה מקודם, זה אותו שיקול. ואז אפשר להסתכל ולראות, אז בהתחלה זה 4, אז זה 6, אז מספר אחר, כאילו, אוקיי, אפשר להאמין ש... כן, בדיוק, אז לא קל לראות את זה, כאן לראות את הנוסחה הקופית, ואז צריך לפתור את האירוע. קל לראות ש... כאילו, נכון, אמרנו שזה ככה הגנוס יתנהג, וככה הדרגה של התפרד, אבל מה שקל לראות זה ש... שמספר הרמיפה הפלסס זה 4 ועוד פעמיים I, כי נכון, כי שניים שנוספו כאילו הופכים לרמיפה. מה, מה? של כולם חוץ מ-4 ויש לנו נוסחה לכולם. כן, צריך להסתכל ברמה למטה, כאילו, וזה של F-I. אז הדרגה של הדיפרנט זה 2 ועוד 2I, ומפה צריך להציב את ה... ופה צריך מציבים בקיצר, אז GI זה 2 GI פחות 1, פחות 1, ועוד חצי של זה, אז כאילו המינוס 2 וחצי מינוס 1, 2 וחצי מינוס 1 מוכרים, קיצר, נשאר לנו פעמים, הגנוס I פחות 1 ועוד I, ואוקיי, זה אני יודע לעשות, אבל פה כבר השתמשתי לזה משהו. אז בגלל שהגנוס בהתחלה הוא 0, אז יוצא את זה, ואתם רואים הגנוס גדל אקספוננציאלי, כמו שחשבנו, 2 כפול, התוספת לא ממש. יופי, אז זה הגנוס. אז סיכום, מספר ה-rational places זה ni, הגנוס זה 2 ב-i פחות או יותר, ומה שגובה מבטיח בקודים האלה, זה שה-rate וה-distance רלטיביים, נכון? כמה רחוק זה מ-1, אז פחות 1 פה זה קצת, בסדר? זה g חלקי n, אבל g חלקי n, אז אתם רוצים שהיחס בין g ל-n יהיה קטן, זה בסדר. אבל זה לא מה שקורה בכלל, נכון? G גדול יותר מ-N אחרי I של 3, וזה אפילו מביך. אז N, בדיוק, זה כבר לא אומר, כאילו זה אומר שהרוב הוא הדלטה הגדול שלנו מספר שלילי מאוד גדול. כאילו, אבסולוטלי. אז קיצר, אז לא אומר, אי אפשר לצייר מגוף הקוד מהדבר הזה שאתה נותן לך משהו. אלא אם כן יש שווה 1, 2 או 3. 2, 1 או 2. אז הקוד נורא. ‫הייתה דוגמא כל ה... ‫לא, תכף יהיה דוגמא, תכף יותר. ‫אבל ראינו אותה פשוט תחיל את הקורס, ‫אמרת, אני מנותח אותה. ‫יש סיבה שכל פעם עשינו אותו פולינום, ‫שעלינו בטעם? ‫כן, לא חייב. ‫אני אוהב דווקא להצחיק עם המצב ‫שזה לא המצב, ‫אבל זה פשוט יהיה נוח, ‫כי אז עכשיו בימים הבאים ‫אנחנו נראה שמתחילים רק קומה אחת, ‫ובגלל שזה אותו פולינום, ‫אנחנו יודעים את הכול. ‫עוד שאלה. כשראינו את הגוף הקוד בקומה אחת, אז בחרנו R מסוים. נכון. כאילו, א', לא רואים את זה פה במשחק, כאילו זה לא משנה את זה. זה לא משנה, בדיוק. אז מה שגוף הקוד אמר זה לכל R, זה היה לא מנורמל. כאילו לכל R בין אחד ל-N, לא יודע מה, אפשר לייצר קוד עם rate מסוים ודיסטנס מסוים, תלוי ב-R, אם ה-rate היה R פחות גנוס ועוד אחד, או משהו, לא זוכר בדיוק את זה. ו-Ivory זה יתקיים לכל בחירה של אז, בעצם גופה כבר נתן לנו לכל R בצף מסוים. נתן לנו את הטריד-אוף הזה לכל רוב ודלתא, ברוב הטווח. אז בעצם כל R בטווח הוא יעשה. הוא יעשה, כן.
הוא ייתן דיסטנס יותר טוב או רייט יותר טוב, אבל הסכום יהיה... כשמגיע את ה-R, אז הממד זה בכלל. אבל הדיסטנס כאן. יש יותר פונקציה. אבל הניתוח, כן, הסכום שלהם תמיד היה חסום על ידי זה. ואני חושב על זה כמו האקסל, זה כאילו, נורא. האקסל הוא... יותר ממה שיש, יותר מאחד. אוקיי, כן, לא, אני, יהיה דוגמה שזה יהיה. או, ברור, מצוין. אז הנה דוגמה יותר טובה, אני אומר את זה, בוא נגמור את זה ואז נגמור את הבא. אז דוגמה יותר טובה זה לקחת, אז הנה דוגמה, אפשר לקחת איפה היה בריבוע ל-X ועוד 1 חלקי X. אבל שסתם עשיתי את זה בסדר, אבל מסתבר שזה מאוד קשור לדוגמה ממש ידועה, עשיתי את זה למטה, אבל פעם שעברה בעצם. אז אנחנו נעשה את זה תכף, אבל אז זה גם, נכון, זה דומה, גריטוי אקסטנשן, פה כאילו יש משהו, סיבור נוסף, שכאילו, כש-X הוא 0, ל-Y יש פול. נכון, כאילו, אז זה כאילו יותר מגניב, בין זה הפולינום של הפולינום, שזה כזה יותר, אם אתם רגישים לאינסוף, אז יש פה עניין יותר מגניב, למרות שהמתמטיקה לא רגישה, אותו דבר מבחינת פקטור 5, בסדר? עוד נקודה בפרוג'קטיב פליין. אבל גם פה, שוב, אז אפשר אפילו כל מה שאמרנו, כי הרפיקיישן זה 1 ו-2, אז זה טיים, ומינוס 1, היינו צריכים שיש אין פרימיטיב מול הפרימיטיב הוא פה, אז כל הדבר הזה באמת פאנקשן פיל מאלף 9, בחרתי את זה, באמת מאלף 9 הוא הקונסטנט פיל, וזה תרגיל בשבילכם. לעשות כל מה שעשינו לזה, זה תרגיל טוב, ממש טוב, אני עשיתי את כל זה, יש לי ממש מסתדר, כדאי לדעתי שזה דומה פרטית של משהו. וכתוב עזרה בשבילכם, הנה צ'יט שיט קטן, F9 נכון, זה, יש לו ייצוג, אז לקחתי את F3 של דלטה, כשדלטה בריבוע שווה מינוס 1. ייצוג מסוים, כי דלטה בריבוע ועוד 1 זה דברים, אז זה ייצוג, הקראתי את זה אלפא פה. הקראתי את זה אלפא ואז קראתי את זה דלטה. לא, בסדר, סליחה, דלטה, ואז יש פה צ'יט שיט, אם אלפא הוא זה, אז עזרתי לכם קצת, כי זה מעצבן לעשות את זה. במחשב אפשר, אז זה אלפא, זה אלפא בריבוע, אתם צריכים אלפא חלקי, אלפא ועוד אחד חלקי אלפא שם בסיפור הזה, כי יש לכם Y בריבוע שווה ל-X, אז הנה הוא, ואתם צריכים לדעת איפה השורשים שלו, אז הנה השורשים שלו, אתה מכיף? ומה שאתם יכולים להראות, זה ש... אני אקצר לכם את ה... לאן זה הולך, אז יש תשעה רשיונל פלייסס, יש את האינסוף, 0 דלתא ושני דלתא, שהם קטגוריה אחת הם הכי גרועים, כי מסתבר שהאינסוף הולך לאינסוף, אפס הולך לאינסוף אחר, בדיוק, לאינסוף אחר, אז אני לא לאינסוף, אבל אחר, לאינסוף אחר זה אחר לאינסוף, דלתא הולך לאפס, אז אתם יודעים מה יקרה לו אחרי זה, ושני דלתא הולך לאפס, אחד, אחד ושניים קצת יותר טובים, אתם תעשו את החישוב ותראו, זה ממש, זה התרגיל בית, זה התרגיל בית מצוין. אחד הולך לדלתא ולשני דלתא, השם, אתם רואים תכף, זה מפקד מעצבנת, שתיים הולך לאחד ושני דלתא, אז הוא קצת יותר טוב מאחד, כי הוא לפחות ממשיך עם השתיים שלו. זה הולך להיגדע עוד תכף, ושתיים יש לו קצת יותר, שתיים יש לו את האחד הזה, אבל הוא ממשיך קצת חצי ענף שלו לדרך, אבל מה שמדהים זה שיש את הארבעה האלה שהם סגורים בינם ובעצמם. אז דלתא ועוד אחד, דלתא ועוד שתיים, זאת אומרת, דלתא פחות אחד, משנה. לא יודע למה שם העדפתי ככה, אלה, אתם רואים, כל אחד הוא אחד מאלה, ואז הם מתפוצל, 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 וזה, יש לכם גזע גדול. עכשיו גם הגנוס והאקספוננציאלי, וגם בדיוק, אז בואו נראה, בדיוק. אז תשאר, זה מה שאני רוצה רק להגיד לכם את השורה התחתונה, אז הנה עוד רמה, אתה אומר כיף? ואז מה שיקרה זה שמספר הרע של הפלייסס, רק בזכות הארבעה האלה, זה ארבע כפול שתיים ב-I, כי יש לכם ארבע, בכל רמה הם נותנים כשתיים, ויש עוד גם את השתיים הזה שאתם צריך אותו, כאילו, הוא שם. הגנוס מסתבר גם, חשוב, זה אותו דבר כמו שעשינו, זה ממש טוב לעשות את זה. זה גם כן גדול אקספוננציאלית, זה שניים ב-I ועוד אחד, יש לו קצת הפסד, והמנה ביניהם בכל מקרה זה מה שחשוב, כי זה מה שמפסידים, זה חצי, זה הולך לחצי. יש פה ארבע, יש פה שתיים, אומרים שתיים ב-I, שתיים. חצי. ולכן בגרופ הקוד שאתם תייצרו, אתם יכולים לייצר גרופ הקוד מעל F9 מכל אורך, בניגוד למקודם שהייתי חייב לעצור את ה-I בתיישום, בכל אורך, זאת אומרת ה-N של F של I, תבחרו אותו להיות,
תקחו את ה-I להיות הלוגן של ה-N שאתם רוצים, תוכלו לקחת את זה, ועדיין ה-rate for distance היא חצי פחות, רק קצת, נשאף לחצי, רק קצת הזה זה בידי ה-I חלקי 2 ל-I הזה, לא משנה, ומסתבר שזה אופטימלי ביחס לגובה קודס. מה הכוונה אופטימלי ביחס לגובה קודס? ומסתבר שה-2 הזה, שורש 9 פחות 1, ושורש 9 פחות 1 זה הכי טוב שאפשר לעשות עם גובה קודס, מעל לפרישה. זה מה שיהיה בסמינר. זה משפטים. הדבר הזה מנצח את המגיל בפרישה? לא, צערי לא. מעל F9 עדיין השתי הסתברותית יותר טובות. אז אני לא יודע מה. בכל מקרה תרגיל נהדר לעשות. עשיתי את כולו, ואז אמרתי יותר שווה רובי לתכם פרגמנטס, אבל עדיף לעשות אותו לבד. ומה שאנחנו עושים באמת הבא, עכשיו בשעה הבאה, זה אנחנו לא נצטרך לעשות את זה יותר. נעשה מקניזם כזה שיהיה, שיגיד לנו, אוקיי, תבדוק את זה, את זה ואת זה, ואז אני יודע מה הגן הזה, מה הרעש שאני עושה. אבל יותר טוב לעשות את זה בעיניים. 10 דקות זה 10 דקות פלוס 5 דקות. זה הכי גרוע.
טוב, שנמשיך.
אז מה שאני אעשה עכשיו, זה אני אדבר על הטאוורס, אני אעצור בקטע חצי שעה לקראת הסוף כדי לדבר על הסמינר פעם, ופעם הבאה אנחנו נמשיך את הטאוורס ונראה את הארטין שרייר. בוא נתעייף קודם כל, בוא נגיע לסמינר הנפי. אז טאוור של פאנקשיפים, כל הלינית הזה הוא מאוד מאוד קליל. הוא פשוט עושה מכניזציה למה שעשינו עכשיו. אז רק בואו נגדיר את הדברים. יש לנו Q prime power, זה כאילו FQ זה איפה שאנחנו, זה הולך את הקונסטנטים. בטאוור של פאנקשן סיגמה ל-Q, כן, זה הגדרה כאילו. זה אוסף אינסוף, כאילו סדרה אינסופית של הרחבות, F0, F1, בדרך כלל F0 תהיה פשוט F מול X, F0 וכולי. כל אחד מהם הוא function field מעל FQ, וזה ה-constant field שלו, וזו דרישה. ובשביל ההוכחות אנחנו צריכים שלא יהיו degenerate stuff. אז אני רוצה שבאמת הרחבתם, איפה לא יהיה פייד מוד אחד, הוא מאוד מוכל ולא יהיה שווה. אני כן רוצה שכל הרחבה תהיה סופית וסימרבילית, ואני רוצה שהגנס שווה את סוף. אוקיי, זה נקרא טאור. אוקיי, אז כאילו, אולי טאור מבחינתכם, נגיד אחד היה ברור לגמרי, אחרת מה אנחנו עושים פה, שתיים היה ברור כי דברים שאנחנו עושים לא פועלים בלי זה, והשלישי זה לא כזה מגדיל, פשוט אחרת זה לא יתקדם, אז כאילו דורשים את זה מטאור. אז זה טאור, כל סדרה של פאנקשן פשוט שמקיימת. עכשיו, רק אני מזכיר מה זה, אני חושב שאנחנו זוכרים, הדיוויזר הוא רשיונל, נכון עם הדרגה שלו, היא אחת, הדרגה זה מורדת הרחבה של הרסק בפיגמל, שדה הבסיס, יפקיע אצלנו, ואנחנו נסמן ב-N קטנה, כמו שסימנו מקודם, כזה בשקט, את מספר ה-Rational Places של Fi. אוקיי, אז G יערך את הגנוס של Fi, N יערך את ה-Rational Places של Fi. וכן. כן, לכאורה יכול להיות שלא, הוא יכול להיות הכל באחד. אבל אם מראים שהוא עובר את אחד, זה בסדר. זה מין באמת כזה, לא צריך להתייחס לזה ברצינות, אבל אני צריך שהוא יגדל, כי תכף תראה את הטיעונים שאני רוצה להגיד, אז אני כן צריך שהוא יגדל, והוא יגדל, ברגע שהוא עובר את אחד. תכף תגיד, קליין קטן שלו. כי סחת הורוביץ אומר את זה, ברגע שהוא שתיים, אז אני תכף נראה את זה. הנה, עכשיו נראה את זה. אז זה באמת כאילו משהו שהוא פורמלית כתוב, בגלל זה אני כתבתי את זה, אבל תכלס זה פשוט תמיד קורה, ולא צריך לדאוג לזה, לא צריך לבדל את זה, כל מה שצריך לדאוג שאנחנו לא תקועים באחד, אתה מתחיל בגנוס אפס בדרך כלל, בדרך כלל ברמה הבאה יהיה גנוס אחד ואז ברמה אחרי זה רק תסתדר, אבל אז מה שאני טוען זה שהאייטם השלישי נובע מיידית מהראשון והשני, זאת אומרת שזה החלה מהנורמלי, הגיונים, הראשון והשני, הסטרובילי סופי והחלה מעל אתם אחד, ומזה שמתישהו אתה עובר את שתיים, שווה לשתיים. זה פשוט נובע מנוסחת הגנוס, כי נוסחת הגנוס אומרת שהגנוס שלי פחות אחד זה לפחות מעלת ההרחבה, אמור להיות פה חלקי, אין מעל K, אבל שנינו FQ, כפול זה, ועוד חצי הדיפרנט, כי חילקתי בשתיים שאני מראש. אבל בטח גדול שווה מזה. נכון, הגנוס אומר, הנוסחה אומרת שווה, ועוד חצי הדיפרנט, ובדרך כלל לא מחלקים בשתיים, לא משווה. ואז, אוקיי, ואז בגלל שהדבר הזה גדול שווה משתיים, והדבר הזה גדול שווה משתיים, כאילו GI גדול שווה משתיים, אז הדבר הזה יצא לפחות שלוש, ואז זה ימשיך, חמש, אז זה נקודה קטנה הזו, ולא צריך לדאוג לה, רק מספיק לא להישאר באחד קודם. לכאורה אפשר להם להישאר באחד. אוקיי. עכשיו, אני רוצה, אוקיי, אני רוצה לדבר על התנהגות הסימפטוטית, אז אני הולך להעיר כמה דברים, זה קליין, זה קליין טריוויאלי. אז אני רוצה להשוות את NI, מספר הרבה של ה-Divisors, למעלת הרחבה, וגם את הגנוס, וטכניס את הגנוס פחות אחד, בגלל שככה בקודים, פחות אחד זה נכנס בפנים, אז מה שאני טוען, זה קל מאוד, זה שאין לי חלקי מעלת הרחבה, זה מונוטון דקריסינג, כאילו נן אינקריסינג, אפשר מונוטון דקריסינג, את זה מתכנס גם, ה-G חלקי מעלת הרחבה זה מונוטון אינקריסינג, ואחרי זה מתכנס לסוף, ברגע שיש J, ברגע שעברתם את הגנוס 2, ברגע שעוברים את זה, כי אני לא רוצה לחלק ב-0, ברגע שהגנוס עבר את 2, שווה 2, אז זה מה שאכפת לי באמת, וואו, אז הדבר הזה הוא מונוטון דקריסינג, מה שנובע פשוט משתי אלה שלמעלה. מחלקים, בגלל שהם מתכנסים אפשר לחלק, ואז זה דקריסינג, זה אינקריסינג, זה דקריסינג. אוקיי, אז רק
אז שוב, יש פה, אכפת לי מעין חלקי ג'י, אבל נוח לבדוק את זה מול מעלת החווה. אז אין עליך כמעלת החווה, וככה יורד, ג'י כמעלת החווה עולה, ולכן זה... ושוב, רק בשביל הסדר הטוב, אני רוצה ש... אני רוצה שג'י חלקי אני קטן, והפסיד, אז אני רוצה שאין חלקי ג'י גדול. וזה שזה דקריסינג, זה אומר שהראשון תחס קובע את הכל. אוקיי, עכשיו למה זה נכון? זה די טריוויאלי, אני לא יודע אפילו להוכיח את זה, אבל לא עשה רק את זה נגיד. למה זה מונוטוני דקריסינג, סתם שתראו כלום. אז פשוט, אוקיי, כאילו, בואו נסתכל על fi ועוד אחד, fi ועוד אחד מעל fi, אז נכון, מתחת לרשן אלפיים דיוויזר, זה חייב להיות רשן אלפיים דיוויזר, נכון, כי אמרנו, הדרגה זה ה-f כפול הדרגה למטה, אז אם זה אחד, אז אם זה אחד, זה חייב להיות אחד, גם זה חייב להיות אחד, בטח זה חייב להיות אחד, אז רשן אלפיים דיוויזר תמיד נמצא מעל רשן אלפיים דיוויזר, ומצד שני, מעל רשן אלפיים דיוויזר למטה, יש לכל יותר מעלת הרחבה, אז כמה רשן אלפיים דיוויזר יש ברמה הבאה, אז לכל היותר מעלת הרחבה כפול כמה רב שני פריים דיוויזר יש למטה. כי לא יצוצו לכם עוד חדשים, חוץ מפה, כי מעל נד רב שני פריים דיוויזר לא יהיה רב שני פריים דיוויזר, וכל אחד שהוא רב שני יתרום הכי הרבה כמה. אז יש את היחס הזה, פה זה פשוט הספיטינג הזה, הספיטינג... ואז הדבר הזה, שזה מה שאמרתי שאני רוצה לטעון לגביו שהוא מונוטוני דקריסינג, הדבר הזה, אז אפשר לכתוב אותו ככה, כאילו אפשר להשתמש בזה, זה נעיד עוד אחד קטן מזה והמנה של שני הדברים האלה זה בדיוק fi מעל f0. אתם רואים, אין בו יותר מדי, וזה העבר הקודם בסדרה, באמת העבר הבא הקטן של העבר הקודם, פשוט נורא מיוחד, נגיד לזה אותו דבר. אז רק אני רוצה להבהיר את זה, ובזכות, והנה ההופעה של הגנוס, זה בדיוק אותו דבר, ובזכות זה אפשר להגדיר משהו שכן חשוב לי, לפתור דולר, אז אפשר להגיד את הספליטינג רייט ואת הגנוס של טאוור ואת הלימיט של הטאוור. אז מה זה הספליטינג רייט של טאוור? זה הגבול של הביטוי הזה שאמרנו שהוא מאוד מתאומי דקריסינג. כי אני רוצה שהספליטינג רייט יהיה גדול, שיהיה הרבה פרשן הפריסס. זה קצב התרבות כזה, נכון? והגנוס של הטאוור זה הלימיט של ה... זאת אומרת, הגנוס של הפנקשן מתגדל, אבל הגנוס ביחס לזה, יכול להיות שהוא הולך לאינסוף, לא יודע, אבל הלימיט שלו אני קורא לו גמא של f. אני רוצה שזה יהיה קטן, והלימיט של הטאוור זה הולך לקבוע כמה קוד הולך להיות טוב, וזה הלימיט של הרבה מאוד. שזה המנה של שניהם. של שניהם. לא כתבתי, איך זה יהיה כתוב. זה מוגדר ככה, אבל זה יכול להיות המנה של שניהם. ואז העתקתי את זה עוד פעם, זה ה-new, איך הוא נו? נו פשוט. אני שומע הרצאות של בחור גרמני ואומר את זה הרבה יותר. אז יש את הנור, יש את הגמא ויש את הלמדה וכן, זה הספיטינג רייט, זה הגנוס, הגנוס גדל ביחס למעלת הרחבה וזה אחד. אכפת לי מהמנה ביניהם. אז בואו נראה, בואו נעשה את זה בדברים קטנים. הנור הוא תמיד אי שלילי, והוא בגלל שזה מאוד נוהג דקריסינג, הוא יותר קטן מהאיבר הראשון. אז הוא קטן לאינסוף. גמא יכול להיות אינסוף, זה גם מאוד יהיה. ויכול להיות שהגנוס גדל יותר מהמעלת הרחבה קצת. או לא קצת, והלמדה כמובן גדול שווה מאפס, זה כל מה שאני יכול להגיד. וגם הלמדה הוא, כן, שוב, בגלל שהכל מתכנס באופן רחב, זה האמנה של הספיטינג רייט לעומת הגנוס. זה המצב שהגמא שווה לאינסוף, זה בדיוק המצב שזה אין לך שום הבטחה? בדיוק, אז כן, לא בדיוק, כאילו יש עוד מקרים, אבל כן, אני לא רוצה שלמדה יהיה אפס, אז למדה יהיה אפס, בגלל שזה חסום, זה פתור חשוב שכם הבא, אי אפשר מה, הספיטינג רייט צריך לעקוב אחרי הגנוס, כי הוא לא יכול לעשות גם את זה, מהגנוס של הגנוס. אז אם הגנוס הולך לאינסוף, אין לו סיכוי, כאילו הגנוס במובן הזה, כן, הגנוס ביחס למנת הרחבה, אז אין לו סיכוי, אז ברגע שזה הולך לאינסוף, בגלל שזה חסום זה הולך את אפס, וכשזה לא הולך לאינסוף, אז עדיין זה יכול ללכת לאפס, כי יכול להיות שהקצב יותר. בוא נראה, זה מה שכתוב פה. אז זה הסיכום שאני קודם, במגדל עיקרי אסימפטוטיקה ליגוד, וזה ייתן, אוקיי. אם הלמדה הוא כאילו רחוק מ-0, הוא גדול מ-0, אחרת אנחנו נקרא לו בן, אם זה 0, ובדיוק כמו ששאלתי גיא, אז ברגע שגמא הוא 0, הלמדה הוא 0, אז אני בטח לא רוצה בשום מצב לראות גדילה של גנוס, לא קשור לספיטינג רייט,
מהירה מדי. ויופי, מצוין. ועוד בעיה שתהיה כמובן זה שהניו יהיה. אז כדי שאף יהיה אסימפטוטיק הניגוד, אני רוצה שיהיה ספליטינג רייט והגנוס לא יגדל את זה. וזה שקול. זאת אומרת, אסימפטוטיק הניגוד, כי בקודים יש את המושג של אסימפטוטיק הניגוד קוד, רייט ועוד דיסטנס חוקים לאפס, ביחד. ואלה ייתנו קודים של אסימפטוטיק. עכשיו בואו נדבר קצת יותר לעומק, וזה מה שיהיה בחלק של הסמינר קצת. אז אפשר לשאול כמה טאוור יכול להיות טוב. זאת אומרת, אפשר להגיד, אוקיי, נותן לי Q, ואני לוקח את כל הטאוור הזה אפשריים, יש הרבה, לוקח את הלמדה שלהם, ולוקח את הסופרנום על הלמדה האלה, ונקרא לזה T של Q. ונכון, זה יהיה כאילו מי הטאוור הכי טוב. אם קיים, זה חסם. כן, תכף, נכון, בדיוק, אתה צודק, אבל ידע נוסף אומר לי שזה קיים, זאת אומרת שיש גם, זאת אומרת זה לא יוצר, כאילו, ביי, לא יודע, זו צרה טובה, כאילו, יש לי למצוא כסף, אבל עכשיו אפשר לשאול שאלה יותר כללית, וזה באמת השאלה ששואלים, עזבו טאוור, נגיד אתם קובעים עכשיו Q, הפילד שאתם רוצים לעבוד עליו, אתם קובעים גמס. כי מתמטיקאים עברו לחשוב מתי הגנוס הם מומחים, אז חשוב על גנוס אחד הרבה זמן. ואז הם שואלים, אוקיי, כמה רשנל פוינטס, פיינט דיוויזר, זה בעצם נקודות, יש לפנקשן, יכולות להיות לפנקשן פילד מאלף קיו עם גנוס ג'י. כן, תגידו, במקום להסתכל על היחס, פה קובעים שנייה ג'י, לא משאיפים אותו, לא משאיפים כלום מכלום, ג'י אצלנו שואף לאינסוף עליהם, זה גנוס גדל. אז לכל ג'י נתון, שאלה יותר כאילו פיין גריין, לכל ג'י נתון ב-Q, מלכתחילה, בכלל היה נתון, כאילו, שואלים כמה רע שהיה פלסט אפשר, מי יקום הכי הרבה נקודות רציונליות עם גלוס טוב. ושאלה כזאת, חשובה. אז סר הוכיח את החסם הזה, וקצת מצחיק, כי אצלנו איך שהם חושבים על זה, גלוס קטן אחד, שתיים, משהו כזה, אז הם חושבים על זה כמו סטיות תקן, אז כאילו, כמה רע שהיה פלסט אפשר, ויש את Q עוד אחד, כאילו, נחסם משני הכיוונים, אני לא יודע אם יש קיוב אחד, אבל קיוב עוד אחד נגיד זה מה שיש בראשן אותו. הכל ואין סוף. זה כאילו האמת כזה, וכמה סוטים ממנו. אז אתה רואה, יש ג'י סטיות תקן, או שתי ג'י, לא יודע, שתי ג'י סטיות תקן. אצלנו הגנוס יגדו בקיו יש ארבע, כן? זה כאילו, אין כבר משמעות לחשוב את זה ככה יותר. אבל בכל מקרה זה חסם של סר, וזה משפר טיפה את החסם המאוד, זה חסם של האסה שהופך לגנוס אחד, ובל שהופך בכללי. איך להיות איפשהו? זה גם חסם משני הכיוונים, אבל לא אכפת לי, זאת אומרת, זה פחות, כי פחות אחד זה חסום על זה, בכל מקרה, מה שאומרת, זה well defined quantity, זה לא אינסוף, אז העתקתי את זה, והיא הרס קונסטנט, שואל, אוקיי, אז מה הלינקס הוא? כאילו, עכשיו הוא אומר, הרס קונסטנט אומר, אני שואל שאלה שפחות, fine grain, אני שואל מה קורה כשהגנוס הולך וגדל, ומה קורה ליחס בין הרשן פוינטס לג'י, אותנו זה יעניין פשוט, כי אצלנו הגנוס הולך וגדל. אז תופעות שקורית בגנוס נמוך, שבנעתנו לא יעניין אותם. אז כשהגנוס הולך וגדל, המנה הזו, קודם כל, הדבר הזה, ההרס קונסטנט הזה, שהוא תלוי רק בקיו, הוא מיידית מהסר לעוד חסום על ידי זה, זה נכון, בכל ג'י, אבל אפשר לשפר את זה לשורש קיו פחות אחד, כי מסתבר שרק בגנוסים קטנים, השניים הזה נכנס. אז המשפט שאתם בסמינר, טוב, אז נדבר על זה, זה משפט, אחרי שתוכחו את זה, אנחנו גם נתרים קצת לדוד, זה קל, זה כאילו, זה קל בין המשפט פה, שני עמודים, שמשפר את זה לשורש קי פחות אחד. ומסתבר שזאת התשובה כשגנוס הולך וגדל, היחס בין L ל-G לשורש קי פחות אחד, ותזכרו, אנחנו מפסידים G חלקי N, אז אנחנו מפסידים אחד חלקי שורש קי פחות אחד. יופי, אז הנה הרס קונסטנט, זה נפל לדוד, ויש סיפור ארוך לאיך הוכיחו את זה וכולי. לצערי אני לא מכיר את ה... אני לא יודע מספיק לקרוא את זה עדיין, אבל בסדר, הם הוכיחו את זה בעזרת מודולר קורס, ואז גרסיה וסטיפנוף הוכיחו את זה. ואז גרסיה, כאילו, הם הוכיחו שזה הטיינר, סליחה. ריף ודוד אומר את זה, אומר ש-EQ חסום, אבל השאלה אם חסם הזה הורדו. אז מה שהוכיחו בהתחלה בדרכים שאני לא מבין בהם, ואחרי זה בדרכים שאני יותר מבין בהם, עכשיו עושים בקורס, זה שכש-Q הוא ריבוע של
מספר ראשוני, חזקה ראשונית של מספר, חזקה זוגית של מספר ראשוני, ריבוע של ראשוני או כל מספר חזקה של ראשוני, אז יש אפילו טאוור, בטח פאנקשן פיט כלשהו שמצליח להשיג את זה, כאילו אפילו רק דרך טאוור אז אפשר להשיג את זה, החסם הזה מודיעים, כאילו אפשר להשיג אותו, ולא יודעים מה קורה כשה-Q הוא ראשוני והכי פחות מובן, וכש-Q הוא חזקה לא זוגית, גם לא מובן לגמרי. אז כל מה שיודעים למשל, כמה שצפתי לנפל באינטרנט, זה שחסם התחתון של לוגי. זה נותן בחזרה את המונחים של קודים, את הקודים של גילדור עכשיו. גילדור עכשיו, כאילו הלוג, הלוג הזה הוא לא משהו. נגיד ש-Q הוא חזקה שלישית של איזשהו ראשוני או חזקה של ראשוני, אז יודעים גם דברים, אבל לא יודעים להגיע לשורש. זה הגיוני שהשורש יגבל עם מספר שלו, כן, לא מוזר. שורש, לא חייב להיות שם. עכשיו, הנה שם שאני פשוט לא מתחבר אליו, אני חייב להמשיך את דרכם שעשה את זה, נכון? אז אנחנו רואים שטאוור הוא אסימפטוטיקה לאופטימל, אם הלמדה שלו מגיע לשורש לפחות. אני לא אוהב את זה כי אנחנו לא יודעים מה אופטימל, כאילו למה אני קורא את זה ככה, נכון? אולי אין כאילו פאנקשן פיל, א' קיו שמגיע לזה, כשקיו לא החזקה הזוגית של ראשונית. ואז אתם קוראים למשהו שלא קיים אופטימלי, אני אפילו קורא אופטימלי למשהו הכי טוב, למה שלא קיים לא לקרוא בשם. חסם. אבל בכל מקרה, אז קוראים לזה אסימפטוטיקה לאופטימלי, למרות שיכול להיות שבנוטציה הזו אין אסימפטוטיקה לאופטימלי. טאוור, אז מה א' קיו שקיים אופטימלי. אבל זה השם בספרות. קיו שוב מסקרה הזאת של מסקר. כן, אבל קוראים לזה ככה לכל קיו. אז... היה פעם מקרה שאולה. כאילו זה כמו לקרוא למישהו שלא קיים. אופטימלי אבל לא אופטימלי. בדיוק, כאילו יכול להיות שהוא אופטימלי אבל הוא לא, כאילו דרישת האופטימלית הוא מוגזם. אוקיי, רגע, בדקתי מה עכשיו ולא ראיתי מה כתוב. אחת וחצי, בוא נעשה עוד 5 דקות, ואז פעם בוא נמשיך את זה. אוקיי, אז בואו נסמן בפי אחד את ההערה של הטריים דיוויזור של פאנקשן פיל, כפי שיהיה נוח. וכבר השתמשנו בזה בסלאג, אבל אנחנו נגיד שפריים דיוויזור למטה. יש לי EK ו-F מעלה למטה. אז פריים דיוויזור למטה מתפצל לגמרי, אם הוא מתפצל לגמרי, זאת אומרת, יש לו F מעל E פריים דיוויזור מעליו, ואנחנו יודעים שזה הכי הרבה שאפשר מהפנדמנטל אקוואליטי. וכמובן, כשזה קורה, ה-E בעצם אחד. כי פשוט הסכום חם יוצא, אז הכל מוכן את אחד, ולכן זה אומר שאין רמיפיקציה שזה מצוין לגנוס, וגם ה-F הוא אחד, שזה מצוין לרשן הפריים דיוויזר קאונט. זה הולך לגדול. ואני רוצה להגדיר 2 מושגים חשובים, אני לוקח משהו קטן עליהם, ואז אני אפסיק היום, כי אני מדבר על הסמינר. אז נניח שיש לנו טאוור. אוקיי, הדוגמה שאני רוצה לשלכם בראש עכשיו, זה ה-2 בדוגמה הראשונה, והדלתא ועוד 1, דלתא ועוד 2, שתי דלתא ועוד 1, שתי דלתא ועוד 2, דוגמה שנייה. אלה שהתפצצו כל הזמן. אלה, הטובים. אז זה מה שאני אנסה להגדיר פה. אז אם יש לכם טאוור ב-FQ, אז אני מגדיר את הספליט של הטאוור להיות ה-prime divisors הרציונליים למטה, כן, רק ה-prime divisors הרציונליים למטה, זה קצת, אין שם הרבה. זה מתחיל למטה, תחשבו על זה כמו F0 של X, אז יש שם רק Q ועוד 1 כאלה. אבל אלה שמתפצלים בכל, שחושבים על FI מעל F0, כפונקשיפית, כי זה פונקשיפית חוקי לגמרי, שם. זה כמו להגיד שמתפצלים בכל רמה כל הזמן, כל מי שמתפצל כל הזמן. אז נגיד השתיים בהתחלה זה קרה לו כבר, השתיים מתפצל כל רמה מעליו, תמיד מתפצל את זה, המינוס שתיים, השתיים לא, השתיים מתפצל ואז הפסיק את זה. אז זה לא ספליץ קומפליט, אני רוצה ספליץ קומפליט. אז הספליץ של F זה מספר בין 1, בין 0 ל-Q ועוד 1. אם F0 זה, אם F0 זה F של X, מספר קטן, אבל זה נקרא ספליטינג לוקוס, ממנו אנחנו נרווח את הרשת. אבל בדוגמה של הקומה אליפטי, אם סתם, כאילו ברמה השלישית, אז היו פה דברים שלא ספליט קומפליט, כאילו היו דברים רמי פייט מעלה. סליחה, בדוגמה הזאת הוא ריק, הוא לא טוב, כי הוא עשה 2, וה2 נפק, נכון, רק בדוגמה השנייה, סליחה, בדוגמה הראשונה הספליט של F היה ריק, ובדוגמה השנייה הספליט של F היה בו 4. תאורטית אבל יכול להיות לנו מקרה טוב שבו זה לא מתפצל, כזה יהיה
יש ענפים שמתים כל הזמן, אבל גם יש מפחית ענפים. נכון, יכול להיות. זה לחומרה כי. זה לחומרה. יכול להיות מצב שבו אחת לכמה זמן מישהו נופל, והגנוס לא מנס, ככה נראה ככה שזה בסדר. אבל זה משפיע. כן, אז כנראה אתה לא יהיה אותו אחד כבר. לא, רק מטב, רק מטב. נכון, אחרת אתה, המשחק מול הגנוס הוא... לא, כאילו, יש לי חמישה מקומות, שכאילו, אחד מהם מתפצל לא משהו, ואחרים מתפצלים טוב, וחלק מהם התמונה שלהם היא הוא. עדיין, יש לי פה מספיק מסה, והיא גדלה אקספוננציאלית. כן, לא יודע. הגנוס גם גדל ביחס ל-F כפולי, וגם פה יש לך הכי הרבה F כפולי, אז אם יש לך אחד שמפסיד כבר מה זה בסדר, אבל... הוא מותר להפסיד קצת? אתה שכפל פי חמש, ואז בסדר שלו חמשה נעות. כן. לא יודע. אני לא יודע מה קורה כשאתה... אני לא יודע מה קורה שאתה מפסיד. אני לא יודע מה קורה. אבל כן, זה מה כנראה. אני מניח שמה שקרה זה שהם ראו מספיק דוגמאות, כי תגיד לו, תכס חיים מזה. ואז... וכל המטרה הוא פשוט זה להסתכל מהר על... לא לעשות מה שעשית. לא לשבת שלוש שעות מותח ולפתוח קרה שאני אומרת, להגיד מה חשוב לי להסתכל עליו. אבל בטח, יכול להיות מצב שעדיף להסתכל יותר לעומק כשמשהו לא פועל ברמה. אבל הסליט אינוקוס יגיד לנו מאיפה לפחות מכירים את הרע של ה-Divisors, ומצד שני יש את הרע, יש את הרמיפיקיישן. אז מה זה הרמיפיקיישן? אינוקוס? אז רק הזכרתי מה זה אומר שפלייס הוא רמיפיין, נכון נימה. כאילו פלייס למטה הוא רמיפיין. אם מישהו מעליו, האיש שלו הוא יותר מאחד, אצלנו בדוגמה פשוט, אם מישהו מעליו היה יותר מאחד, זה היה מישהו אחד. אבל ברגע שיש לי פיין דיוויזור, ומעליו יש מישהו, אם יש מישהו גדול מאחד, אני שוב, לכאורה, מכניס את זה לתוך קופסה רעה פה עכשיו. אז אני אגיד שהוא רמיפיין, והרמיפיקציה של טאוור, זה כל הפיין דיוויזור, זה לא רק הרציונליים, כי הם משפיעים על הגנוס, זה גם לא הרציונליים. כל הפיין דיוויזור שיש לי, אפילו יותר משפיעים, כי ברגע שאתם את הדבר. כל הפיין דיוויזור למטה, שהם רמיפייד איפשהו. לוקחים את Fi מול F0, יכול להיות שבהתחלה יהיו עוד Fi ונראה. אז אני, קודם כל מאוד לחומרה, נכון? אז הרמיפיקציה פה אומרת, אני לוקח את כל הפיין דיוויזור, שאיפשהו, מתישהו, ה-E הופך מ-1 ל-1. או לחילופין, חושבים על Fi מעל F0 כפשוט טאוור, אז ביחס לזה, ה-E הוא כזה מכפלה. ה-E הם לא רמיפייד למעלה, אלא מי שיודע עליו. לא, כמו שאני מגדיר פה, אולי בוא נראה, אני מסביר את עצמי, אז כאילו אני מדבר על השורה הזאת, נכון? אז כאילו במצב הזה אני לא רואה, נגיד זה טוב, זה לא טוב. פסתי את הדרך. אבל גם אני קורא לי שכבר כל שהיא דבר. אז כן, אז זה בפנקציה בנתון, ועכשיו פה בדיוק. אז בוא נסתכל ב-F0, ואני יכול להסתכל F0 על F0 כפנקציה חוקי לחלוטין, כאילו פנקציה, כי הקונספט נשמע נורמל. זה היה די מרחבה סופית בספרבלית, אז כל הדברים שהיינו צריכים שם, ובדיוק, שם אתה יכול לחשוב ישירות על F0 מול F1, או שאתה יכול לחשוב כאילו על כל הדרך, זה אותו דבר, כי אם מפה לפה זה מכפלה. אז אתה יכול לחשוב מפה לפה, אז אם ב-P, ה-Prime Divisors פה, שהם מעל מישהו פה, מעל מישהו פה, אם אחד הם הוא Ramified, מעל P, ולכן מעל איפשהו, אז אני אומר שהוא נכנס לעולם הבא. אז כאילו מה שאנחנו רוצים זה שהספיט יהיה גדול ושהרמיפייד יהיה קטן, הרמיפייד יהיה פחות אין סופי, אבל הספיט הוא סופי. אוקיי, טוב. או מהמשפטים האלה שראינו, אבל כשאני לוקח את F0 להיות FQ של X, זה סופי, זה כאילו עוד אחד אחרת, אבל מהמשפטים שראינו, אני חושב שאני פשוט אסתור אותם, אני לא. אבל כן, זה קצת לא הוגן. אבל נגיד ש-F0 הוא FQ של X. ואז, אוקיי, אולי רק נסיים את הדבר הטריוויאלי הבא, אני רוצה להגיד הכי חשוב, אז זה טריוויאלי, אם יש לנו טאוור, תשכחו מהרמיפיקיישן, והגודל של הספליט זה S, אז הניו הזה, או כמה הספליטים גדל ביחס למעלת ההרחבה, הוא לפחות S. נכון? כי שוב, למה? כי אם אתם לוקחים מישהו שהוא ספליט, אז יש Fi מעל F0 של ה-Prime Divisors מעליו, נכון, לכל איבר פה, יש F1 מעל F1 דיוויזור מעליו, אז אין לנו לפחות זה, ואז כשלוקחים את המנה, בדיוק מתמודדים את האיבר הזה שהנו הוא הלימיט של זה. אז תמיד גדול שווה מ-S, הלימיט גדול שווה מ-S.
אחי, אגיד משהו קטן, אני לא אוכיח עכשיו, אני אוכיח את זה פעם הבאה, סתם שתראו לדוגמה למה זה נוח, אז הנה, זה הכל מאוד פשוט, הקורולרי שאנחנו נוכיח פעם הבאה זה שאם אתם, אם S זה הגודל של הספליט, ו-R זה לא בדיוק כמה דברים יש רמיפייד, אבל מה הדרגה, סכום הדרגות שלהם, זה מה שחשוב להורא ומצגנוס פורמולה, אז הלמדה, אתם אפשר לכתוב אותו בצורה כזאת נקייה, זה 12 קטעה פחות 2, משהו שהוא נוח, אז כל מה שצריך לבדוק, זה, כמה שעשינו זה תכלס, יכולנו כאילו לעשות קצת תיאוריה הזאת, ואז נגיע למסקנה שצריך לעשות את זה, ואנחנו עשינו את זה כזה בידיים, פיתחתי סתם מוספורת. זה היה בגלל שבאת, כאילו אנחנו בידיים הוכחנו גם שוויון, כן, נכון, אבל בגלל שלא פתימן, זה היה בסדר, אבל כן, אז נגיד, בגלל שזה לימיט למשל, זה שהם מרוויחים עין נגיד לא מופיע, אז למשל זה מסוג הדברים שאנחנו נשתמש. אוקיי, נמשיך פעם הבאה, הפעם הבאה שאנחנו עושים את זה נסיים את זה, וניקח את זה שם קצת, ואז נדבר על ארטין שרייר, ניקח שעה קצת, כי לא תהיה ברירה, זה לוקח 3-4 שעות, אבל אני מדבר קצת. ועכשיו אני רוצה לדבר קצת על הסמינר, אז הסמינר דווקא זה דווקא מגניב, כאילו, זה לא רק חוקים, זה דברים מעניינים, אז אני רוצה להשאיר את הזמן. אז הסמינר עוד קורס, נוסף, יש פה הרבה אנשים, שני שליש קורס בערך. אז הנה הנושאים, אני אעבור עכשיו לאט לאט אחד אחד ואסביר קצת מה קורה שם, ובסוף נדבר על כאילו איך אני רואה את המתקדמים, אבל בואו נתחיל. אז הנושא הראשון, הכי כאילו, תמג'ו כזה, זה האסה בייל וגם דריפון דודוד, באו, מה שדיברנו עכשיו, אז הנה כזה היסטוריה. שמעתם על ההיפותזיס כמובן, זה די ישן, ואז ארטין, אני חושב שזה לא בטוח לגבי המקורות, אבל קראתי את זה איפשהו וזכרתי, אני לא זוכר איפה זה מופיע, אבל ארטין הוא די מאוחר, אמר אוקיי, בואו ננסה להוכיח את זה לפונקשן פילד, תכף אני אסביר מה הכוונה, אבל לפונקשן פילד, ולא כמו שיש חוגה, יש את Z ואת ה-Q שלו, אז יש את KX ויש את סוגרה בגולים X, ויש גם את שלנו, את ה... הפונקשן פילד שם, אוקיי, בסדר, תכף, וזו שאלה טובה, אז אסי התייחס אליה ברצינות, והוכחת על גנוס אחד, ואז וייל לגנוס כללי, וזה משהו מאוד מפורסם, ואחרי זה בומביירי פישט בהוכחה, ומה שראינו בעצם זה פישט יותר דומה שבומביירי, ומה שאתם תעשו, אתם תוכיחו את זה, בחלק הזה של הסמינר, וזה אגב גם משך אחריו דברים שאני קצת פחות מכיר, יש את הוייל פרוג'קשנס, שדלינג הוכח, לא יודע אם כולם מפלק, בסדר, זה הרחבות לממדים יותר גבוהים של רימן ההיפותזיס מעל הקומים אלא מאוד וכולי אבל בכללי סתם שתדעו שכשיש בעיה בתורת המספרים שהיא קשה ולא יודעים לפתור אז מסתכלים על האנלוג יש דרך מאוד טבעית להגדיר אנלוג לפונקשן פילדס ואז מנסים לפתור אותה שם מינימום יש לכם מאמר מקסימום יש לכם הבנה, תובנה לגבי המקרה הכללי יותר ופה יש לכם כלים של מה שאנחנו עושים ‫למד יותר גדול של אלג'בריק ג'אומטרי ‫באופן כללי, בניגוד לתורת המספרים ‫ששם יש לכם עוד דברים שמקשים. ‫למשל, שיר תוכח את המשפט האחרון ‫שפרמר, מעל פולינומי, ‫לא מעל פאנק של פיצלינג, ‫אבל מעל פולינומי. ‫וזה יש מלא דברים שעושים, ‫אם אני זוכר נכון. אז מה זה, מה זה, מה, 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 מה זה אומר, מה זה אומר בכלל לעשות את זה, מה, מה הקשר של, מה זה? אז יש תרים על זה את הפונקשן שאני מניח שאתם מכירים כרגע, אז הנה היא, זו פונקציה קומפלקסית, מוגדרת ככה, איזשהו פרמטר קומפלקסי, רצים על כל המספרים, ואפשר להראות שזה מוגדר היטב שהריל קומפוננט הוא גדול באחד, ואז אפשר להרחיב את זה אנליטית, אפשר להרחיב את זה לפונקציה מרומורפית על כל המישור הקומפלקסי. מבנה דיסקרטי של ואפשר, אוקיי, מה הקשר של כאילו, למה זה נחמד? כי אפשר גם להציג את זה כתור מכפלה, כמו איזה פוינט פרודקט, אני חושב, המכפלה הזו, נכון, כי הדבר הזה זה כמו אחד, ועוד פי במינוס אס, ועוד פי במינוס שני אס וכולי, ואז, טוב, יש שאלות שהתכנסות, אבל פורמלית שפותחים את זה, אז כל מספר, בגלל ה-unique factorization, אפשר לכתוב אותו כמכפלה של כאלה, אז כל מכפלה הבא מופיע שפותחים את זה לסכום של מכפלות, מכפלה של סכום. וההשערה של רימן אומרת שהאפסים היחידים, חוץ מ... יש כמה מינוסים טריוויאליים כאלה, האפסים היחידים נגיד בין real value 0 ל-1 זה בחץ. לא יודעים, נוכיח, בסדר.
אבל אפשר להגדיר ריימן זטה פונקשן ואת כל המשינרי שאתם מדברו עליו של L functions וכולי לפונקשן, לא ל-Q, not ל-Z או Q. אז איך עושים את זה? אז כאילו פה עברתם על כל המספרים השלמים, כל ה-N גדול, טוב גדול ממש מ-0, אז אולי גם פה אני צריך, אני לא בטוח. אז פה אתם תעברו על כל הדיוויזורים, כי דיוויזור זה כאילו מכפלה של פריים דיוויזורים, זה המספרים שלכם. כל הדיוויזורים, כאילו פה כתוב N במינוס S, אז פה כתוב ה-N פה זה Q ב-DG, זה כאילו הגודל של הדיוויזור איזשהו מובן, במינוס S, וגם פה יש אולר פרודקט, אפשר לעבור על כל הפריים דיוויזור, למרות שאין UFD, עדיין אפשר לעבור על כל הפריים דיוויזור, אני אסתכל על הביטוי הזה, ואפשר לשאול את השאלה האם לזה, שזה פונקציה קומפלקסית, זה שבא ממקום מוזר זה גמור. כן, יש UFD, כאילו של דיוויזורים חיוביים לסכומים של... כן, יש UFI, כאילו יש דיוויזורים יוניק פקטורייז, אבל אין UFD נסבר. בגלל זה זה נכון, כי יש... כל דיוויזור הוא עושה סופי של פריים דיוויזור, זה ככה אותה. עכשיו, באים מהצד השני, צריך להוכיח, בדדיקן ממד אחד, ויותר ליטלוס, אז אפשר להוכיח שיש יוניק פקטורייזיישן אוף אידיאל, שזה מקביל למה שעושים פה. אבל אנחנו כאילו הגדרנו את זה, בסדר? ואפשר לשאול את השאלה, האם לפונקציה הזאת יש פרט לאפסים הטריוויאליים, לאפסים שה-read component הוא חצי, וזה מה שאתם תוכלו. יופי. ובמונחים של AG כל זה גם זה impossibility. זה רע. גבולות של זה. זה יהיה חלק ממה שאתם מדברו עליהם, בסדר? מה הסורסס? עכשיו, כשאני אגיד את הסורסס, הכוונה, עוברים על זה, עוברים על כל מה שכתוב שם. אז להסב הילבאונד, שזה החלק המרכזי, זה לגנוס ספציפי, לא לגנוס אינסוף, זה הדבר המרכזי. אז יש את הלקשנות של דן, שהם מצוינים, ועקבתי אחריהם 80% מהקורס. זה הרבה פרקים, אבל חלק מהם מאוד קצרים. 24-31. יש גם לסטיכנוף את אותו חומר בערך, גם עם שני סקשנס, פשוט כמה הוא דחוש, אבל לא חייב להסתכל על זה, אתם צריכים, וזה הכל מופיע פה. בעברית, אותו בדבר. ואחרי זה יש את החלק של דברים של התגדות, שזה סקשן 5-3 ו-7-1 בסטיכנוף, זה קצרים. זה דבר מאוד קצר יחסית, ואני חושב שחמישה, אולי שישה סטודנטים יקחו את זה, זה בסדר. כן, צריך טיפה ידע בקומפלקס אנליסיס, קומפלקסיטי כתבתי, לא צריך קומפלקסיטי פה. קומפלקס אנליסיס, קומפלקסיטי תמיד טוב. האופי של זה, זה כאילו בונים על רימן רוך, בונים על קונספט פיל אקסטנשן. איכשהו עושים את זה, מרחיבים את FQ ל-FQ ב-R, R'ים שונים, ושמים generating function כזה, ובגלל זה כל מה שעשינו על concept index extension שימושי פה, ומה שעשינו על concept index extension, דעתי זה החלק הקשה בהוכחה. אז כאילו, החלק הקשה עשינו, זה לא כל כך קשה אחר. למרות שהמשפט מבסתי. יופי, אז זה משהו אחד שם. אוקיי, נושא אחד. תכף אתה אומר שזה פרויקט חמישה שישה סטודנטים, זה אומר שקוראים את זה ביחד, ואז כל אחד עושה הרצאה של... תכף אני אגיד איך אני רואה את זה. אבל כן, זה יהיה בסוף. אבל לא, כדי ככה אתם נזמן לכם, אתם יכולים. החלק השני דיפרנציאלים, נכון, זה לא יודע, נכון, זה עשה לא נעים, נכון, לשמוע את דיפרנציאלים עכשיו, כי דיברנו על וייל דיפרנציאלס, שזה האבסטרקציה של משהו שהוא מאוד טבעי, שזה דיפרנציאלים רגילים, או האינטגרליזציה של דיפרנציאלים רגילים. ובחלק הזה, כאילו, מחברים אותם. אז כאילו, מסתבר שדיפרנציאל זה דבר מאוד טבעי, רק הרבה דיפרנציאל זה דרך נוחה וזריזה להוכיח את רימן רוך, וגם את הורוביץ שאני צריך לשאול, בלי לדבר על הדיפרנציאל עצמו, אבל חבל, כאילו חבל שזה עושה, אין זמן. אז מה שיקרה פה זה שאתם פשוט תחקרו את הקשר ביניהם, אז הפרק המרכזי זה פרק 4, עכשיו הוא מגדיר דריביטיב זה דיפרנציאל, עשיתי חלק מזה כבר באיזושהי הרצאה, אבל לא משנה. ואז אתם תצטרכו לדבר על PID completion, שזה קצת מה שדומה למה שקורה באנליזה, שנגיד המעבר מ-Q ל-R, שמוסיפים את החורים, איפה שחסר limits, אז זה מה שאתם תעשו פה, נכון? כי ברגע שיש לכם מטריקה, אז אפשר לדבר על מרחק, ואז אפשר לדבר על חורים, ואיפה חסר לכם, והתכנסות, אז פה יש פה אנליזה, אלגברית, כאילו, בעולם האלגברי הסטטי שלנו, פרק מאוד יפה, אני אהבתי אותו. ואז הפרק השלישי, זה דברים שאני חושב שהם די קלים. הפרק השלישי זה הקשר בין דיפרנציאל זה ואין דיפרנציאל. וכחלק מהפרק השלישי, זה לא פרק, זה חלק, חלק מהחלק השלישי הזה, מוכרים את הרזידו פיור, קומפלקס אנליסיס,
קונטקסט אלגברי של פונקשן, שזה מדהים. כל משפט הרזידו אומר, אתם לוקחים קונטורס וזה פונקציה, וזה אומר לכם, נגיד אם אין הכתבים בפנים, אז זה אומר לכם, זה אפס, אם יש כתבים זה סופר אותם, שתפלי שם איפשהו, לא משנה, אבל אז מוכרים את הרזידו פיורם בגרסה הקטנית, לדעתי, אגב, אישית, לא עכשיו מנסה לעשות פה בלנסים, זה יותר אפקט מההוכחה של משפטים הדניאלים. לא רוצה להגיד דברים, לא זה, אבל פשוט הטכנית זה מאוד אינסייטפול, וההוכחה של משפטים, אני לא ראיתי באינסייט. לא למדתי, לא הצלחתי. ואז יש עוד שני דברים קטנים שצריך לפני ואחרי, אבל זה ממש עמודים פשוטים, עמוד או שתיים, על, לא רוצה להיכנס יותר מדי, אבל משהו שנקרא local components, ועוד משהו נחמד בהקשר של קודים, זה גם כן מאוד קצר, זה מסתבר ש-AG codes, הגדרנו אותם, אבל הקוד הדואלי ל-AG codes אפשר להבין אותו בצורה מאוד יפה בעזרת דיפרנציאל. זאת אומרת, לא הקוד דואלי של משהו עם מבנה, או משהו עם מבנה לפני עצמו. אז זה חלק הזה, וגם זה, גם זה קשור. כאילו, את זה עושים לפני, את זה עושים ברמה של בין דיפרנציאל, ואת זה עושים ברמה של דיפרנציאל. כבר יודעים מה זה, מה הקשר הזה. יופי, שלושה ארבעה סטודנטים מספיקים לזה, תכף נדבר על הפרטים האלה. רביפיקיישן זה החלק שאני הכי הייתי רוצה ככה. כי אני אגיד לכם מה. נגיד, בגלל האקסטנשן למשל, אז אנחנו יודעים ש-EFR שווה ל-P, זה הסלוגן. ויש דרך להבין את זה, אז זאת אומרת, זה נובע ממשהו. וקצת גירדנו את זה, אבל לא לגמרי. מה שמסתבר שקורה, זה שאם יש לכם F מעל A, E מעל K, אבל function P, function P, אז אם אתם זוכרים, דיברנו על ה-decomposition group, ודיברנו על ה-inertia group, שהייתה גרעין של איזושהי התקה, לא משנה של מה. והיינו סביב זה, אבל לא עשינו בדיוק את זה. אז מה שאתם יכולים להוכיח, זה שזים על F מעל E, ואתם מסתכלים על שדות השבט עכשיו, נכון? D זה חבורה, תת חבורה של חבורת גלואה, G זה חבורת גלואה של F מעל E, וזו זה תת חבורה של זו, כי זה גרעין של העתקה גדולה משום, נורמלית גם. אז מסתבר ששדה, שדה על שדות השבט המתאימים, לתתי חבורות האלה. ומסתבר שמה שקורה זה שכל רמה היא שולטת על ה-R, F ו-E. זאת אומרת, כל טריינגלייזר פה, אם אתם חושבים פריי דיוויזור פה, איך פה נראה פה, אז אמרנו, בסדר, יש פה פריי דיוויזור, אז כמה אני כפול F כפול R וכו' וכו'. אבל אפשר לפרק את זה ברמה, לפני המספרים, ברמת המבנה. אז כאילו, כאן, מפה לפה, יהיה לכם את הפיצול, מפה לפה לא יהיה יותר פיצול, והרזידו של יגדל, ומפה לפה, כאילו, כזה ככה, מפה לפה, הרמיפיקיישן. מסתבר שזה התופעה, זה מה שקורה באמת. זה מאוד אינסייט מבחינתי, ובעזרת, ויותר מזה אפילו, אם אתם חושבים על איך שהגדרנו את הדברים האלה, הגדרנו אותם ככה, אבל אפשר להגדיר אותם קצת אחרת. למשל את ה-decomposition group, אמרנו זה כל מי ש... כל הדברים החברות גדולה, חברות גדולה שמשאירים את פי במקום. אבל אפשר לחשוב על זה גם קצת אחרת, אפשר להגיד את זה, זה כל הדברים החברות גדולה, שכל איבר שמוגדר בפי, סיגמה של זי פחות זי קרוב, סיגמה של זי קרוב לזי באס. כמה קרוב, זה קל מאוד להראות שזה שקול, מה שלא כל כך טריוויאלי להראות שזה שקול, אבל לא קשה, זה הגרעין של מישהו, מסתבר שאפשר לכתוב אותו גם כן באותה צורה, זה להחליט 0 ו-1, זה כאילו אומר, לא רק שאתה קרוב, אתה יותר קרוב, ואז אפשר להגדיר עוד, אפשר להגדיר את GI, באופן תן לי להיות שזה לפחות I ועוד 1, ככה זה, זה הנוטציה מקובלת. ואז יש לכם אינפילטרציה כזאת של חבורות, ואפשר להראות שכל חבורה היא נורמלית בבאה, לכן אפשר לחלק, ואפשר להבין את האמנה הזו יותר טוב, כי מסתבר שזה לא אופית לתת חבורה חיבורית של השדה הרזידופים וכו'. אבל בקיצור, אפשר להבין את החבורות האלה, וכשמבינים אותם, אז אפשר להבין את דברים ממש נחמדים. וזה קורה במספר מדהים של כמה קצת עמודים. אז למשל, יש נוסחת הדיפרנט של גילברט, לא דדיקן גילברט, נכון, דדיקן אמר, בסדר, רק אם D הוא... רק אם E זר לקרקריסטיקה, אני אגיד לכם בדיוק כמה D, אבל מסתבר שתמיד, בלי שום קשר, וזה קריטי לנו אחרי זה, שתמש בזה, כן? אפשר לכתוב את הדיפרנט כתור הגדלים של החבורות, וזה מתישהו זה מתכנס. ובזכות זה אפשר להוכיח למה שאנחנו נראה פעם הבאה, שאני לא יודע לקרוא את השם שלי שכתב אותה, חביאן הקר, ועוד כל מיני רמיפיקיישן וקומפוזיישן, כולי. זה כאילו חלק ממש נחמד, או
הרבה גלואה וקצת סילו גרופס וכאלה, מאוד נחמד. פרק שאני הכי אהבתי לקרוא. הסורס הזה, יש את גלואי הכפה של אחד עשינו, את שתיים לא עשינו. אז זה, ורמיפיקיישן ונספיטי ונקופוזיציון פונקשן, ואת שני הסקשנס, שניים, אולי שלושה סטודנטים, ועכשיו גיאומטריה. אז דילגנו לחלוטין על כל הגיאומטריה בקורס. ולא תמצאו גיאומטריה בסטיכטנון, זה מקום אחר. אז במקום האחר הזה זה לורנזיני, לא? לורנזיני. אז יש לו ספר שאני, בניגוד, אני מאוד אוהב, הוא פשוט כמו לפני השנה, אפשר לקרוא. יחס עמודים זה 1:8, כאילו זה כמה זמן לקח לקרוא שני ספרים. ויש לו שלושה פרקים שלא חייב לכסות הכל, אבל בטח את השניים הראשונים נרצה. פליין קורס, פרוג'קטיב קורס ונן סינגל אפריט קורס. וזה כדי לקרוא אותם ולהבין אותם, תכף אני אצטר עליהם, אז אני קודם כל לא רוצה שתרמו. אז מי שיודע, ג'ובי ג'ומטי יודע את כל הדברים האלה, אבל אני לא רוצה שאני אעשה את זה. כי פשוט יהיה לו חוסר, זה פשוט קל מדי. אבל אני צריך מישהו שיודע טופולוגיה מקומית כדי לדבר ג'ובי קצת. מי שיודע יותר. אבל אם מישהו ממש רוצה, אפשר. אפשר איכשהו. בכל מקרה, סתם, זה הדברים שמופיעים בפליין קור. זה הרבה סקשנס, אבל זה מאוד קצר וקל מאוד לקרוא. חומר פשוט לקרוא. אז מה שיקרה פה, הוא מתחיל מהגיאומטריה, ולאט לאט רואים דברים כמו אינטגרליטי, איך זה קשור לסינגולריטי וכו'. אז יש פה, כשנבחר מי יעשה מה, אני אגיד קצת יותר, אבל קיצר יש את הפרוג'קטים ויש טיפה רענן סינגולר קומפליט קארד. ואז יש עוד קצת נושאים, נגיד עוד קצת על AG קודס, למשל אפשר לדבר על אוטומורפיזם של AG קודס, מפעילים איזה פרמוטציה לאינדקסים של קוד, האם זה נשאר מדף קוד או לא, זה אוטומורפיזם כאלה, דיקודים, יש אמישן קוד שאפשר לחפור עליהם עם דיסר, טרייס קוד, שזה לקחת קוד, ולא רק זה, אבל זה לקחת קוד ולקחת את הטרייס כדי לרדת באלף בית, מסתבר שיש איזה מבנה, לא משנה, חלק מהדברים, וגם רואים של טרייס קוד זה חלק מזה. זה פרויקטים שהם קצת טיפה יותר אזוטריים לדעתי, בסדר? וגם עוד משהו קצת אזוטרי זה הגנוס אסטימיישן, אז תכלס יש שם משפט אחד, קסטנואבו באונד, שמחליט את פרימנס באונד, והוא בגדול אומר, מדבר קצת על ויישטרס גם, על כמה הגנוס יכול לגדול וכו'. אז בשביל לעשות אותו צריך טיפה לחסות סינסנר באקספנשן, זה קצר, ואז את האסטימייטר, זה כאילו סטודנט אחד או שניים, עדיף שניים. עכשיו אנחנו ממשיכים באמת, כי זה מה שחשוב, אז הנה, ניסיתי לכתוב משהו. אז קודם כל הקלאסטרים האלה הם בלתי, הם תלויים במה שעשינו, אבל הם בלתי, אני לא חושב שיש לי שם, אז לא צריך לחכות שמישהו אחר, אבל בתוך קלאסטר כמובן יש לי דברים תלויות, ככה זה. אז כל הסטודנטים יבחרו שלושה טופ פרי כזה, כאילו נכון יש גבול כמה אפשר לזה, ואין לי קשה, אז טופ פרי צ'וייסס אין אורנר, לקלאסטר. כן, אל תחשוב, אני לא יכול ברמת הפוינט עצמם. ואם אתם איזה חבורה שמתכננת ללכת על משהו ביחד, אז תכתבו, אבל זה לא קשור, זה גם נכתב. אני מצפה שיהיה איזושהי קורדינציה בתוך קלאסטר, זאת אומרת שאל תחזרו על כל מה שהוא אמר קודם, תדעו מה קרה שם, אבל אתם לא צריכים לעשות את זה ביחד. כאילו נגיד, דברים הכי מעצבים, נגיד זה בכלל קלאסטר לחלוטין, לא תמיד כמעט, אבל נגיד קלאסטרים כאלה, עושים את זה לבד, כי אתם צריכים לקרוא את זה, או צריכים להיות בהרצאה או משהו שאתה יודע, אבל אין, לא חייב לעבור את זה ביחד, אין שום הכרח, לא חייב כאילו לכבד את זה. ופשוט לדעתי גם הכל די פשוט. יש לו דברים הכבדים עשינו? כן, אז אחד עד ארבע אני הולך לחסות. נכנסתם הראשונים, אלה. אולי בגיאומטרי לא את הכל, אבל את זה אנחנו חייבים לראות. מפה זה כבר כאילו נשארו דברים, אז תנסו להתמקד בהם, אתם יכולים. כן, אתם לא חייבים גם, אתם לא חייבים גם, זה לא נכון, לעשות split according to sections, כי נגיד, כתבתי פה שזה section זה וזה, אל תעשו את זה ככה, כי זה לא הוגן, כי זה נגיד עמוד וזה חמישה עמוד. אז כן, בקלאסטר שישו ביחד בהתחלה כדי להחליט מה כל אחד עושה, אולי להבין בגדול מה קורה שם, אבל את הלימוד עצמו לא באמת חייב קורדינציה. מה עוד? מבחינת זמנים, של ההצעה, אז אני לא יודע כמה זמן זה ייקח, נגיד שעה, כל סטודנט, בין 50 דקות ל-90 דקות זה יהיה בסך, אחרי 90 דקות אני הולך. מתחת ל-50 דקות בואו נגיע לזה, אם אתם אומרים שזה קצר מדי, אז צריך שיהיה מספיק בסוף, אבל לא נראה לי שזאת תהיה הצעה.
כמובן ההרצאות שלנו הן מושלמות, לא כמו שאני עושה שאני יודע, בלי טעויות, כאילו זה כמו שאתם עושים בחיים, ובניגוד לסמינרים תנסו לקבל שאלות, כאילו מה אתם רוצים לקבל שאלה, ובסדר לקבל שאלות, נענות עליהן, בחירת זמנים של לא כתבת, בחירת זמנים של מתי, אני לגמרי גמיש, עדיף שזה יקרה בטווח של חודשיים, אבל אני גמיש, וגם עדיף לכם, נגיד, אם אתם די לקראת סוף של איזשהו קלאס, אתם עדיף לראות את ההרצאות לפני, לפני שנכנסים יותר מדי לעומק להרצאה שלכם. אז אפשר לתכנן את זה ככה. אין שום צורך שקלאסטר יקרה צמוד, כאילו בזמנים, וגם אני לא יכול לשמוע יותר משתי הרצאות, אם הרצאה אחת מקסימום. כאילו, הרצאה אחת ביום אני ממש שמח שאני בתור בבוקר שתי הרצאות אני קצת עצוב. אז הרצאה אחת מספיק לי, ביום? אז אוקיי. אז זה מה שנעשה, ושוב פעם הבאה אנחנו נסיים את הטאוור, אז נעשה קצת על להרטין שרייר והרחבות שלהם, זה קל יותר מה שזה נשמע, ונראה את הפאנקשן פילד הראשון שהוא מוכרח לגמרי, עוד משהו שאתה מוכר, וזהו. תודה רבה.